אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אני רואה פה שזה לא מואר. טוב, אנחנו עובדים בתנאים לא תנאים. בעזרת השם נעשה ונצליח, ואם יש מישהו בבית שירים קול וייתן לנו תגובה, תשובה ואיזשהו סימן חיים. אני מציע לכל אלה שעולים פה, תעברו למפתח הגאולה בפיסטוק, כי פשוט שם יותר מואר, אני רואה פה שזה יותר חשוך מבחינת הרעיון. רגע, אולי אפשר להדליק פלאש, ואז זה יהיה יותר מואר. רגע. טוב, אני מציע מי שעלה פה שיעבור למפתח הגאולה. תגידו לי אם יש רעש בשידור, כי אני, המיקרופון הזה כנראה, קניתי חדש האמת, אבל עוד לא למדתי להפעיל אותו. אז אני אומר, נתנאל ואוסנת אשל, תעברו למפתח הגאולה. תעברו, פשוט רואים את זה יותר מואר, בעזרת השם. ברוכים הבאים והנמצאים והממצאים וכל מי שנמצא פה. רגע, רגע, אני רק אעשה כמה דברים שאוכל לראות את השידור. אז תעברו למפתח הגאולה. טוב, אם אתם כאן, אז הכל כאן, בסדר גמור. תמיד משתפים, בסדר גמור. אנחנו, קודם כל תראו, על מה להתחדש. טוב, אני אגיד לכם, אני באמת צריך להתחדש בעזרת השם, רק עוד לא קניתי חלק מהציוד שצריך בשביל שנוכל לשדר בצורה יותר טובה. אבל עוד לא הספקתי להתקין את רובו, ולכן המערכת עדיין לא... זה, אני עדיין משדר במתכונת הרגילה, בעזרת השם יהיה לנו בקרוב את כל הדברים שנצטרך לעשות שידור יותר איכותי ויותר טוב. אני אומר לכל אלה שנמצאים באתר הרגיל, תעברו לאתר מפתח הגאולה. אני אומר לנתנאל תעברו, זה פשוט יהיה יותר, תעשו בפיסטוק מפתח הגאולה, שם תראו את השידור בצורה יותר טובה. טוב, אני מקווה שהרמקול, המיקרופון משדר כמו שצריך, ואין שום בעיה. טוב. אמרנו ככה, אנחנו עושים עכשיו לפרשת משפטים. עכשיו בואו ניגע קצת ברקע של מה שקורה לנו היום, שנוכל להבין פחות או יותר את המציאות שלנו מתוך החיים היומיומיים שלנו, שהכל פה לא ברור, הכל פה לא בדיוק מה שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים. אתה רואה פה עולם משותק. מה זה משותק? זאת אומרת, קורים פה דברים שלא יאומנו, ואף אחד, זאת אומרת, אתם רואים שהצבא, הממשל, הוא מוכר אתכם, בוא נגיד בחרטרונה, הספינה נעה, רק חכמים פלוס הבינו את השקר, שמשווקים פה מגפה, שהיא לא באמת קיימת, ואז נפקחו לאנשים העיניים. לכמה נפקחו? יש 10 מיליון? אולי? ל5%, ל500-600 אלף. מיליון לא הסכימו להתחסל, אבל לא בגלל שרוצחים אותם, אלא בגלל שזה מכל מיני סיבות, רק לא בגלל שמישהו רוצה לחסל אותם. זה היה בחרטרונה. כאן כולם, זה אומר כולם, גם הפלגמט, גם הביביסט, גם הקומוניסט, גם השמאלניסט, גם הימיניסט, גם הבן גביריסט, כולם יודעים שמישהו מכר אותנו, כולם יודעים. מה הם עושים עם זה? אפס. צעקות, טלי גוטליב בכנסת, אלמוג כהן בכנסת, צועקים, אנחנו יודעים על פרשת,
פרשיות, למחרת המוסד עוצר או חבר כנסת. הלו, הבנתם שהמוסד זה סדום? הבנתם שבסדום נולד המשיח? אני אעשה לכם תקציר, כי כל דבר בעולם הוא קודם כל רוחני. ואם אתם לא רוצים להבין שזה רוחנו, קחו את עצמכם, צאו מהשידור שיגור שיעור הזה. אני אומר את זה באהבה, חלילה לא מסלק אף אחד. ולמה? אני אסביר לכם למה. תראו, אני רוצה לעשות סקירה רוחנית רגע. אנשים, אין להם מושג מה זה משיח, מה זה גאולה, ומתי היא תגיע. יש רק סימנים לאלה שבצורה פנאטית מאמינים שיום אחד יגיע איזה סופרמן ויציל במיוחד את המסכנים והחלקאים והנתקעים של עם ישראל. מאמינים, זה טוב להאמין, השראה מאמין. אבל יש דבר שאומר, אם אתה נכנס לעובייה של הקורה, לעומקם של הדברים הרוחניים, אתה מוצא שהדברים הם לא כמו שהם נשמעים, או כמו שהם נלמדים, או כמו שהם נראים. ופה תמונה בעצם כל הבנת המערכת. ולכן כדאי מאוד שנבין אותה בצד הרוחני, ואחר כך בצד הגשמי. כי הגשמי הוא מתנהל. תזכרו שכל מה שקורה בעולם אין בו לא מקרה, לא צירוף מקרה, לא צירוף מקרים, לא טבע, שום דבר בעולם הזה לא זז על פי תמיל המיקרון בלי שבורא עולם מנווט אותו. לכל כיוון שהוא מנווט אותו. זאת אומרת, אין פה ישות אחרת. אין פה רשות אחרת. יש עזרות אחרי עזרות אחרי עזרות לעם שנובל. כתוב שעם נבל ולא חכם. זאת אומרת, המהות שלו עם נבל. נבל זה כאילו עם כשעורף, עם נבל. אתם יודעים מה זה נבל? אבל תדעו, שאומר עם נבל, זה כתוב בפרשת האזינו, עם נבל, זאת אומרת, כאילו העם הזה נבל, פרח, כשהוא יפה וצומח, השלב של הסיום שלו הוא נבילה. בחיה שאתה יפה, תקח אריה מרשים, ברגע שהוא התפגר, הוא הפך להיות נבלה. זאת אומרת, כל היופי שלו והפאר מתגלמים בזה שהוא הפך להיות פגר. זאת אומרת, נבלה. אז אותו דבר, יש את הקטע של העם הזה שנבל. הוא נבל ולא חכם. זאת אומרת, הוא היה חכם, והתוצאה של החכם שנעלם זה הנבלה, זאת אומרת נבל. החכם נבל, כאילו הפרח נבל, החכם נבל. וזה מה שקרה פה, איבדו חוכמה. אנשים גרים בארץ ישראל. איפה שלא תלך, השמות הם שמות של תורת ישראל. גם תל אביב, וגם תל אביב נמצאת בספר יחזקאל, בנבואה שמגיעה בדיוק לתקופה הזאת, ואגב גם צרפת, וגם שמות של ארצות שצריך לדעת לתרגם אותם. אבל בוא ניקח את זה רגע לאנשים שמדברים עברית. הרי הם מדברים שפת תורה. זה אחד. עכשיו, שתיים, הם הולכים, עושים ברית מילה. אירוע שהוא בעצם הרבה לא מבטרים עליו, גם אם שלושת רבעי הם חילוניים. זאת אומרת, הברית המילה היא עדיין תבועה בהם בגנטיקה. אז זאת אומרת, השפה העברית, ברית המילה,
והחגים, לפחות את חג הפסח, כולם פחות או יותר חוגגים. מה זה חוגגים? הם פשוט עושים אגדה של פסח. באגדה של פסח, ליל הסדר, הם מתכנסים, והם מדברים על אירוע קיצוני בגודלו, חד פעמי, שקרה בעולם לפני אלפי שנים, ומתעדים אותו כאילו קרה עכשיו, ומספרים אותו לבן. זאת אומרת, בכל האנשים שחיים במנידה הזאת, או יושבים בארץ, יודעים את הכוח של מה זה שקוראים לך יהודי. ולמה שונאים אותך כי קוראים לך יהודי, ולמה אתה מעורר את האנטישמיות שהיא נגד עם ישראל, ולא רק ליהודים, אלא גם ללוויים, לראובנים, לשמעונים, לכהנים ולכל השאר. וצריכים להבין את מה שנקרא התרדמת הזאת, והיציאה מתוך המקור שלך. זאת אומרת, המקור שלך לא יעזור לך כלום. אתה בנו של בורא עולם, כוח עצום ממעל. אתה יודע מה קרה לך? יטעו אותך. יטעו את כולנו, זה לא אחד ספציפי כאן או שם, וזה לא אחת כאן או שם. יטעו פה דור שלם. כמה דורות חתכו להם את הפאות, חתכו להם את השורשיות, אבל משהו הם לא הצליחו. כמה דברים הם לא הצליחו לחתוך. את הקוד הפנימי שנקרא עם ישראל האמיתי. יש ערב רעב בתוכנו, יש עמלק בתוכנו, יש צרות בתוכנו, יש מה שנקרא מומרים בתוכנו, יש מתייבנים בתוכנו. יש כל הסוגים שהיו במהלך כל הדורות. יש. אי אפשר להתכחש מזה. אבל ישנו עדיין הגרעין הפוטנציאלי שהוא בעצם יכול לשנות את כל העולם כולו. והגרעין הפוטנציאלי, הייתי קורא להם אותם מעטים שלמשל עולים להר ציון. נגיד יום חמישי הקרוב, שתדעו ביום חמישי הקרוב זה ראש חודש אדר א'. אם מישהו מתחיל לפחד מקור או מפקקים, מראש אל תחשוב, אין לך זכויות או אין לך זכויות. אם את חושבת שיש לך לעשות משהו יותר חשוב, או לך יש משהו יותר חשוב לעשות מאשר לעלות לדוד המלך, בתקופה הכי מטורפת שלפחות בדורות האלה הייתה אי פעם. אז זאת אומרת, מי שיעלה ומי שיגיע, אתה תוכל לבדוק, אפילו אם זה יהיו שני אנשים, מי הם עם ישראל האמיתי. אגב, באותו ערב של ראש חודש, עושים בכותל, כמה דקות משם, העדה החרדית עושה כנס ענק, לזעוק על המצב בארץ. במקום לזעוק, כתוב, אומרים למשה, מה תצעק אליי? אמור לבני ישראל וישאו, מה אתם צועקים, מה אתם זועקים? אצלכם המחלה, בממשל שאתם בחרתם, בשס, באגודה, בחרתות שלכם, בבן גבירים, שמה המחלה, מה אתם זועקים לבורא עולם? הוא רוצה לנסות אותך, הוא הולך תזעק לממשל המחורפן שיש לך פה, שהורג את החיילים שלך, ומפנה 200 אלף איש מהבתים, ושולח עכשיו העלתה והחשכה, ומפחית את האנשים, עד שהביציות נפלו לכולם לרצפה. הלו, תתעוררו, אתם בניו של בורא עולם, מי שעדיין מחזיק שהוא בנו של בורא עולם. אז מה אתה מפחד? ממה את מפחדת? מהמקל שלו? זאת אומרת, תתקרב אליו, אז לא יהיה לו מקל, כי הוא עשה תמיד טוב ורע. הוא עשה תמיד עונש וברכה. תתעוררו על עצמכם, כבר מספיק. עכשיו, תראו, צאו מהפחדים, צאו מכל הטרפת, שזה, תבינו, כמה מאות אנשים שולטים במיליונים,
שלטון בלי מצרים, עד שהם כל כך פוחדים, עד שהם לא משוקטקים מפחד. עכשיו תדעו, אם אנחנו הגענו לראש חודש אדר, יום חמישי בערב, ולא קרה פה כלום, המזל מתהפך. עכשיו אתם צריכים להיות המושיעים העולים בהר ציון. אני אומר עוד פעם, מי שלא יגיע, וזה לא אכפת לי, אני לא מאיים על אף אחד, אני לא משדל אף אחד, אני מודיע, מודיע הודעה, מי שלא עולה להר ציון, בעת הזו, אין לו אמונה ככה, ככה, כזאת. הוא בא לכל השידורים האלה, לאסוף מידע, ולקחת אותו, ולעבור לרבי הבא, ולשדרן הבא. זאת אומרת, הדעת או בורא עולם, רחוקים ממנו מיליונים של קילומטרים. הוא לא באמת, היא לא באמת מאמינה. כותבת לי מישהו שמגיע כל שבוע, כל ראש חודש, ואתה, אני לא חושבת שאני יכולה להגיע. אחד, יש לו עבודה קשה, הוא לא יכול להגיע. זאת אומרת, כי, אז אני אומר, מה? האוזניים שלכם שומעות את מה שאתם אומרים? אם אתם חושבים לרגע, שמישהו פה עושה למישהו טובה, שהוא מגיע, צאו מזה. זה רק להציל לכם את החיים. אז ויתרתם, זה כמו אחד שעשה, וזה קורה לרוב האנשים אגב, עשה מסע. מתי הוא נעצר? כמה מטרים לפני הסיום, ואני אביא לכם את זה בסיפור אמיתי. תראו. תראו, אני אספר לכם משהו שאפשר ללמוד בנו מוסר השכל. היה פעם, כשהקימו את United States, קראו לזה תקופת דור הזהב. זאת אומרת, איך הוקמה? חיפשו זהב, ואז היה מין מצב שכל מי שהיה לו כסף, הלך לחפש בכל מיני מקומות בעולם, שהיה שם פוטנציאל לזהב, כמו המערב, שקראו לו אחרי זה המערב הפרוע, הרי כל הסרטים האלה של הקובויים וזה, נולד מאותה תקופה שבה חיפשו זהב. אז היה סיפור על מישהו שהלך, איש עשיר שלקח את המפות ואת האגרונומים ואת האנשים שמומחים לדעת למצוא בין הסימנים שיש בטבע לפוטנציאל הגלום באותו מקור שבו אתה מומלץ לחפור, כי שם כנראה יהיה זהב. והזהב בדרך כלל מתחבא במעמקי האדמה. אז זו הייתה התקופה, או במעמקי האדמה, או במחצבים, או על שפת הנערות, היו אוספים את החתיכות זהב שהיו מתגוללות בין אבני הנחל. כך אוספים זהב. שימו לב. אז בואו ותבינו את הסיפור פה, כי הוא צריך למד את כולנו מוסר השכל. בכלל, בכל שלב בחיים שלנו. וזה סיפור אמיתי מה שאני מספר. אז היה בן אדם, יש לי גם את השם שלו, שהוא הלך ושכר צוותות שלמים של עובדים ומקדחים, והתחיל לחפור ולחפור. עובר חודש, עוברים חצי שנה, עוברת שנה. יש סימנים, אבל אין זהב. עכשיו הוא בינתיים משלם משכורות, מביא ציוד עוד יותר חדיש, עוד יותר זה, עוד יותר חופר. וכל כספו הולך ואוזל. אומרת לו אשתו, אומרים לו בניו ובנותיו, אחייניו ודודיו, שים לב, אתה עוד מעט לפשוט רגל, עוד מעט לא יהיה לך כסף, כל המיליארדים, מיליונים שלך, פה אתה קברת, והוא אומר לו, עוד חודש, עוד חודש, עד שהלחץ הנפשי של המשפחה שלו, ושל כל הקרובים אליו, הם נעלי הבנק, או לא משנה מי, אמר לו, תחדל, אין פה זהב.
אבל הוא אומר, רגע, יש פה פוטנציאל. הרי כל המומחים הכי טובים בעולם כתבו והראו שיש פה הזדמנות בלתי חוזרת לזהב. אומר לו מנהל הבנק, מה אתה רוצה, להישאר בלי כלום בגלל אותו פוטנציאל? אומרים לו כל המשפחה, אתה רוצה, עוד מעט אתה לא תשאר עם כסף, אתה כל חודש הולך כך וכך, זה, ואתה בסוף תישאר, אז עדיף להישאר היום עם מה שיש לך, ולזנוח את הרעיון הזה. הצרה שלו, שהוא נכנע לכל ההיגיון, לכל המשכנעים, בוא נקרא לזה. והוא הפסיק, עצר את כל המכונות המשוכללות, תקשיבו טוב, סיפור אמיתי, עצר את הכל, פרסם את העסק שלו, את ה... למחירה, מי שיקרם הרבה במחיר. בסוף בא מישהו וקנה ממנו את הזיכיון, את המכונות, תקשיבו טוב. המישהו החדש חפר מטר אחד בלבד והגיע למחצב זהב מהגדולים שקיימים. מטר אחד בלבד. תחשבו, אם האיש הזה לא היה מתייאש אחרי ששנה ועוד שנה הוא חופר ויודע שיש פוטנציאל, הוא עצר מטר לפני האוצר. עצר מטר לפני האוצר. סיפור אמיתי. עכשיו, זה קורה לרוב האנשים שאני מכיר ואתם מכירים. רוב האנשים, אפילו שיש פוטנציאל, הם עוצרים מטר לפני הזהב. למה? זה היצר הרע. זה הייאוש. זה מה שרבי נחמן קם וצועק וזועק, שאין ייאוש בעולם כלל. זה התחפושת של יצר הרע. התחפושת שלו זה ייאוש. והוא בא לעצור את כולנו מטר לפני הזהב. הרי אם אנשים עלו להר ציון, אני התחלתי את זה לפני 5 שנים בערך, ובאו, בהתחלה היו עולים אלפים, הצטמצם, עד שהגיעו לעשרות בודדים. עכשיו, ודווקא בפעמים האחרונות, הגיעו כבר, עברו את הסף של 100. בפעמיים האחרונות. אבל, טוב, זה היה חנוכה והיה חופש, וזה אז התאפשר לאנשים להגיע. אני אומר, 100 איש, בסביבות המאה, לא סופר בני אדם, כמה עשרות ברי מזל. היום אני שומע, ואני כאילו שואל אנשים, אתם באים, אז מישהו אומר לי, יש לי עבודה, יש לי סידור עבודה בלילה, לא יכול. רחם עליו. מישהי כותבת לי שהייתה עולה כל שבוע. כותבת לי, אני לא חושבת שאני אוכל להגיע, ואם אני אוכל, אני יודע, כאילו לי, אני זה שצריך להגיד לו. זאת אומרת, פה יש נפילה בתוך הייאוש. אתם עוצרים, כל מי שלא מגיע, מטר לפני הזהב. כי אם אתם שואלים את דעתי האישית, ראש חודש אדר א', וראש חודש אדר ב' יקבעו את גורל כולנו. אני חוזר. ראש חודש אדר א' וראש חודש אדר ב' יקבעו את גורל כולנו. ודווקא מהמקום הגבוה שבו אתה יכול להציל את חייך, אתם יכולים להציל את כל העם הזה. קבוצה קטנה. כשכתוב בנבואה, ועלו מושיעים בהר ציון, יכול להיות שזה 2 אנשים. יכול להיות שזה 1.
לא, לא משה, כתוב משה, אם זה יותר מאחד, זה שניים. אז שיבוא רק אחד. אולי זה את, אולי זה אתה, אולי זה אתם. כי כשאתם עולים בראש חודש להר ציון, זה לא טקס, זה לא סעודה. אולי טקס וסעודה ושיעור, אבל זה לא שם. כשעולים להר ציון, מתחברים לכוח המגנטי הכי חזק בעולם. אתה לא מרגיש את זה. את לא מרגישה את זה. ולהפך, יכול להיות שיצטברו לך יותר בעיות משהיו לך קודם, כי אתה חושב שאם תבוא להר ציון, יפתרו לך בעיות. זה ממש לא שם. ההימצאות שלך בהר ציון היא כמו ש... פעם עבדו על כולם ששמו דגל בירח. זכרת, זה לא היה מעולם ולא נברא. אתה שם דגל בממלכה של דוד המלך. הייתי כאן, באתי לפה חוש חודש אחרי ראש חודש. הגעתי, הבאתי, סחבתי, תרמתי, נתתי, הוצאתי, התאמצתי בקשם, בשמש, בסתיו ובאביב. עליתי לרגל, עליתי להר ציון. יש הרבה בדרך שנפלו ונשרו, וטוב שכך. לא טוב להם, טוב לי, טוב לבורא עולם. כי הוא מרחיק את אותם אנשים חסרי זכויות. ואני עוד אומר, תקחו את הכל, באמת, הר ציון, מכל אזור המרכז, זה מקסימום שעה וחצי. מה זה שעה וחצי בחייכם? אנשים יכולים לשבת מול תן הנובלה, מול שידור או בשיחת טלפון תפלה, לפעמים יותר משעתיים. אבל לקחת את עצמם, פיזית, לעלות להר ציון, זה נשגב מבינתם. זה לא יכול להיות, זה שם נמצא שרידי בית המקדש. שם שוכן דוד המלך שאליו אתה זועק. אז יש פה אנשים שכתבו לי, שמי שהיום כותבת לי שמישהו בשם שבתאי אמר לה שהמשיח והגאולה זה בעצם המצאה של האילומינטים והיא לא קיימת. אז תבינו, אני לא יודע מי זה אותו שבתאי שאמר לה, אני מקווה שזה לא שבתאי השדרן, אבל אני חושב שמי שאומר דבר כזה, זאת אומרת, הוא מורד בכל התורה כולה. כי קודם כל, מי שמבין תורה, תורה היא קודם כל צופן. והצופן הזה מתחיל מכל עטף נון חף. התנך, מהמשנה, מהסדרי משנה, מהגמרה, מכל מה שסובב את התורה. רק שהיום לקחו את זה למקום רחוק ונידח בשל כל הפעילות המיסיונרית שנעשית בישיבות, בממשל ובכל מקום שאנחנו נמצאים בו. כל הסיפור הזה שעכשיו אני בא ואומר זה שחייבים להבין. יש רק בורא אחד לעולם. ויש לו רק עם אחד, עם אחד, ואין לו דמוקרטיה. יש לו חוקים ברורים וקשוחים, וכל מי שחולם על ציונות דתית דמוקרטית, הוא מוקצה מחמת מיאוס, לא שלי, אלא של הבורא. וההקצאה הזאת היא כתובה בספר הספרים, אבל שלושה דברים קבעו אבותינו הקדושים. שחרב באה לעולם. מה זה חרב? חרב בפירוש זה חורבן, זה מלחמה. כל המלחמות שבאות לעולם, ובראשם ישראל, שהיא ראש העולם, הרי אתה נקרא ישראל, יש ראש לאל. אתה ואת מייצגים את בורא עולם. אתם לא באתם פה מאיזה פלנטה של גויים ומחכים אותם, חותכים את הג'ינסים שלכם, לובשים את הבגדים שלהם, מדברים וכותבים היום כל כן יוון, כל הכל
כיתובים באותיות של כישוף, שנקרא לועזי. מי זה העז? אתם ראיתם פעם את התמונה של השטן? זה ראש של עז, עם קרניים של עז, לכן זה נקרא לועז. ותבינו רגע, שאתם אומרים, כל אחד, אפילו הדתיים, השביעי לאוקטובר, אתם יודעים מה זה השביעי לאוקטובר? הם סופרים את התאריכים של הימח שימו שבעצם שולט בכם. אם אתה מעיז להגיד שביעי לאוקטובר או שביעי לעשירי, אתה מוריד את בורא עולם, שלא הוא שברא את סדר הזמנים ואתה בשמחת תורה, אלא אתה בשביעי לעשירי. אז כל אחד שמוציא את זה מהפה, תדעו לכם, אתם כופרים ונותנים כוח לעז. מאופנתים, מחושפים, מהונדסי תודעה, בלי שכל, בלי תובנה, בלי כלום. מעטים. גם אני יודע איך אני יודע מי אמיתי, אלו שתורמים. כל אלה שלא תורמים, אני אומר לכם, כל אלה שלא באים, לא מתנדבים, אתם מוקצים בשמיים. כל אחד שיגיע להר ציון ולא יביא איתו ולא יתרום ולא יגיד תורם, תורם, נותן, אל תבואו. אחד אני רוצה, אל תבואו. אתם מביישים את עצמכם. אל תבואי, אני יכול להגיד שמות, אבל לא אגיד. אל תבואי ואל תבוא. אם אתם לא מביאים תרומה לבורא עולם, לנסות להציל את אחיכם, בשביל לעשות דברים, הייתם צריכים להתקבץ בעשרות אלפים. כי עשרות אלפים שמעו את השידורים האלה, אבל הם לא שייכים לעם ישראל. הם לא באמת רוצים גאולה. כמו שהיא כותבת לי, ששבתא אחד אמר לה שגאולה זה המצאה. כל התקווה של עם ישראל וכל התורה שלו, ואחד מ-13 עיקרים שהוא קורא אותם חזור ואמור יום יום, זה שבכל רגע ורגע אחכה לו שיבוא. ותדעו, כשהוא יבוא, זה יהיה ברגע. ברגע אחד, כמו שקמתם בשמחת תורה בבוקר, וברגע אחד יתהפך עליכם העולם, ככה זה יקרה. ברגע אחד. תתפסו היום מצוות. תתפסו היום, ברגע הזה, גמילות חסדים, תרומות, צדקות, תמות. לא לכל מיני חרטולונים וכל מיני קשקשנים. לא, לא. תלכו למי שאתם מאמינים שהוא איש של אמת, וזה לא חיים, זה לא דני, זה לא דוד. תחליטו אתם מי הוא האחד הזה, איתו תלכו. לא תוכלו לעשות כלום בלי הנהגה, בלי מנהיג. לא עם כל מיני חרטות של שדרנים, אחד אח שלו במוסד. השני אומר לך, לקחו לו את הילדים, לקחו לו את הדודה, בא לך, מתייצב. עזבו אתכם, כל אלה סוכני מוסד. כל אלה סוכני שבק, אני לא צוחק, כל אלה שמבקשים שתתרמו להם, הם לא שייכים לנו. אפילו שאתם מכירים אותם, אפילו שהם מעיזים להגיע לאירועי ראש חודש, ושלי, בלי שהזמינו אותם בכלל. מה הולך פה? בראש חודש הזה יש סוכן שבק, שבדקנו, שהביא אותו בזמנו, בוריסוב, הביא אחד, קוראים לו, אחד, לא רוצה להגיד את שמו בכלל, אבל בשם שלו יש סמך מן. אני שואל את בוריסוב, מה הבאת לי איש שבק לפה? הלכתי, בדקתי. היום הוא התחתן עם אחת שתוקעת בשופר, ושני אנשי המוסד האלה והשבק מגיעים להר ציון דווקא ביום שאני עושה אירוע. אתם מבינים? השבק שולח לשם, תבינו על מה אני מדבר איתכם. המחלקה היהודית בשבק, לכו תבדקו. אני לא מוציא חלילה לשון הרע. אז תדעו לכם, כל אלו אני לא מזוהה עם אף אחד. אף אחד, תקשיבו טוב. חיים עיקר לא הולך, לא עם ההוא ולא עם ההוא. אני לבד בעולם, בורא עולם מעליי, החלבן מצידי. כל השאר זה לא שייך אליי. הם תופסים טרמפים, מעתיקים, הם גונבים דעת, הם לוקחים את הידיעות, מעבירים. אני לא אומר את זה חלילה, לא לשון הרע ולא לפגוע באף אחד. פשוט כבר אין סבלנות כי אין זמן. צאו כבר מכל החולמים והמשיכים למיניהם. לא בבית ספרנו, ממש לא. אנחנו הולכים עם בורא עולם, וחיים עיקר הוא לבד במערכה. אין לו שותפים, אל תנסו להביא לי, לאחד לי, להוסיף לי.
אלה כולם, תדעו לכם, כל מי שאתם מכירים שייכים בצורה ישירה או עקיפה לממסד. חד וחלק. וכל השמות שאתם מכירים, אפילו שאתם מעריצים אותם, אפילו שאתם מתכנסים לשידורים שלהם, אני אומר לכם, בלי לפגוע באף אחד אישית, פשוט חייבים להפיץ את האמת. וזה לא משנה כמה הם מוכרים, יכול להיות עם פיג'אמה, יכול להיות עם ג'לביה, יכול להיות עם זקן עד הרצפה, הכל שקר. תראו, עכשיו, אני רוצה להגיד לך, לא שהגענו פה, לא הגענו ל... אני פשוט יודע שהעסק הזה הולך ומתקדם. אני חי בתוך עמי ואני רואה את כל מה שקורה. ואני רואה את אלו שנכנסים לשידורים במשך השנים, הייתה כזאת ועלתה כזאת וכל מיני כאלה. אני מציע ומבקש מכל אלה שנמצאים למלכה מלכה, ולא יודע מי יש פה, עוד פה שר היעקב, תיכנסו כל אלה שפה נמצאים, בבקשה תרשמו בפיסטוק, אתר מפתח הגאולה, ותעברו לשם, אז אני אוכל לדבר איתכם וגם לראות את התגובות שלכם. הדברים האלה הם... היא שואלת מלכה, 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 זאת אומרת, שמנו בתוך, גם בתוך, אם נכנס לאתר שלי פה בפיסטוק, יש הזמנה על ראש חודש, רק צריך לעקוב. עכשיו, טוב, בואו רק שנוכל להיות, תראו, אל תהיו שעננים, אל תחשבו לרגע, ואני... אם יכולתי לעשות הוכחות, אל תחשבו לרגע שפה משהו יקרה בלי שיהיה התעוררות מכאן. אפילו של קבוצת אנשים, כי כתוב, מי שבקי בתורה ובחוכמת הקבלה ובתורת הסוד, כתוב ככה, אם לא תהיה התערות הדלטטה. מה זה התערות הדלטטה? כתוב שחייבים לעורר את האהבה עד שתחפץ. מה הם גלום פה במשפט הזה? התערות הדלטטה או לעורר את האהבה עד שתחפץ. אנחנו היום נמצאים בנתק מחשבתי, לא בנתק רוחני. נתק רוחני כולנו נמצאים בו, כולנו מחוברים לבורא עולם, כי הכל זה הוא. אבל יש קצר בדרך. הקצר שבדרך מעביר אותך לחיות בשתי פאזות. זאת אומרת, לא בשר, לא חלב. אתה גם שמאלני, גם ימני, גם אמצעי, גם בלתי פתיר. ופה הדברים צריכים להיות מאוד ברורים ומאוד מיושבים על הדעת ועל הלב. כשכתוב התערות הדלטטה, זה התעוררות מלמטה. רק אם תהיה קבוצה של אנשים, אפילו 10, שהם אוהבים בלב בנפש, ושהם מוכנים לתת הכל אחד בעד השני, ושהאמונה שלהם עוברת כחוט שזור, אפילו לא שרשרת, אלא כחוט שזור וחזק בין כולם. בין אותם 10, אותם 100, אותם 1,000 או אותם יותר. רק אם האמונה שלהם, רק אם האמונה כל כך חזקה, היא בתוך הרעיון הבסיסי, יכולים לשנות את כל העולם בדקה. דקה אחת. הדברים האלה הם מבחינת הרעיון באים לחבר בין החלק התחתון לחלק העליון. אז בואו אני אסביר את זה יותר פשוט. אנחנו, עם ישראל, כאילו הצד הנקבי שנקרא השכינה,
של הצד הזכרי שנקרא בורא עולם, הכל כביכול. אבל ברוחני יש דבר כזה, רוחניות נקבית ורוחניות זכרית. והמפגש בין עם ישראל לבוראו זה לא טלנובלה של שייקספיר. כל סיפורי האהבה הגדולים ביותר בעולם הופכים ל-0-0-0 מיקרון לעומת האהבה הגדולה שיש לבורא עולם לעם ישראל. אם הייתם יודעים ומבינים כמה הבורא אוהב אתכם, שאתם כולכם הייתם עכשיו נמוגים, נמסים רק מההשגחה והאהבה הגדולה שיש לבורא עולם לעם שלו. אז אל תסתכלו ימינה ושמאלה, כי יכול להיות שהשכון שלכם הוא ערב רע, והשכן הימני הוא המלאק, והשלישי הוא יצטרף פה כאיזה גוי. זה לא נמצא בממשל, זה לא נמצא בכיפות, זה לא נמצא בקובעים, לא בזקנים, לא בשום מקום אחר. זה נמצא בתוך הנשמה פנימה, בתוך הנשמה שלה או שלו, שהם מחוברים לבורא עולם. כאשר אתה מחובר או את מחוברת, ויש כאלה, לא יודע כמה, אבל יש. והחיבור הזה לבורא עולם הוא חלק שבתוכך או בתוכך. ואין כאן סיפורים ולא שום דבר אחר. ובשל אותה האהבה הזאת, הסיכוי שלנו לקום ולדלג על מלאך המוות, על השטן, הוא רק בלהזכיר לבורא שאנחנו אוהבים אותו כמו שהוא אוהב אותנו. והאהבה הזאת, אתה חייב לעורר אותה, כמו שכתוב בשיר השירים, עד שתחפץ, עד הרי כתוב על זה שנקרא חפציבה, כי אני חופץ בה, ואנחנו חפצים בו. כל שיר השירים הוא סוד עצום בין האהבה הגדולה שלנו, של הבורא אלינו ושלנו אליו. כשאתה אומר, כל דודי, איך אתה מביא את כל דודי? כל דודי, הנה זה בא, נכון? אז תדעו לכם שאם אתם הופכים את המילה דודי, זה אותיות דוד המלך עם יוד באמצע. אז כל דוד, הנה זה בא. ואיפה דוד נמצא? דוד נמצא בהר ציון, ההר הכי מובחר והכי קדוש בעולם, שכל הגויים וכל אלה שמו שם את היד שלהם, ורק קבוצה שמגיעה להר ציון בראש חודש, יש את הכוח האדיר, ובטח של ראש חודש אדר, יכולה לפרק אותם לגורמים. ומי שלא שייך לזה, ולא נמצא בתובנה הזאת, וחושב שיש לו עבודה, או שיש לו איזה פגישה חשובה, או שיש לו גשם ויש לו פקקים, אלה לא ראויים למלכות, והם לא שייכים לדוד המלך, נקודה, סימן קריאה, אדום, שחור, בורדו. סבבה? תבינו רגע על מה אני מדבר. ואני פה, מי שיקשיב לשיעור, ואני אומר את זה עוד פעם, ראש חודש אדר א' וב', יכול להיות שזה האחרונים שיש לכם. אני לא צוחק. זה, אחר כך זה כבר יהיה משהו אחר לגמרי. אז הדברים הם, אל תכתוב שביעי לעשירי, אני אומר לאייל, אנחנו לא מקבלים שביעי לעשירי. שביעי לעשירי זה של הימח שימם. למה אתה אומר את זה? תגיד שמחת תורה. כמו שמלחמת יום כיפור נקראת מלחמת יום הכיפורים, זאת מלחמת שמחת תורה. ומה העניין הוא? בשני הקצוות האלה יש פה כיפורים כפרה,
ועכשיו יש שמחת תורה. זאת אומרת, שתי הקצוות האלה התאחדו, ושתיהן צריכות להביא לנו את הגאולה, כי כל הסימנים מראים שהגאולה קרובה. מראים. אבל זה תלוי בנו. לא בתושבי הפיסטוק, אלא באלה שיוצאים מהמסכים, הולכים, קונים מכל הטוב שיש בעולם, מבשלים, עופים ועולים ביום חמישי, דווקא ביום חמישי, דווקא ביום שאת כביכול צריכה להכין את השבת. אומרת אסתר למרדכי, עונה לו, אומר למרדכי, איך את רוצה? היא אומרת לו, צומו עליי שלושת ימים, אומר לה, גם שבת וגם ליל הסדר. אומרת לו, האוזניים שלך שומעות? עוד שנייה הגזרה יוצאת, ואין עם ישראל, כולם מתים מטף ונער ועד זקן, איש ואישה. אז גם עכשיו זה שם, מי שלא הבין. גם עכשיו זה שם. יש פה גזרות נוראיות על כל הראש של כולנו, אתם לא רואים? אני צריך לצרוח, תשמעו ותבינו, אתם כל כך עיוורים ולא מצליחים לקלוט, הזריקו פה לשש וחצי מיליון אנשים זריקות של מוות. מה לא מבינים? שכנעו אותם. עכשיו קצרו פה, הוציאו 200 אלף איש מהבתים, על מה? על איזה חיזבלון, כשארץ הזאת היא מתאדרת שיש לה ארסנל של פצצות אטום, עם צוללות גרעיניות, אז אם יש לכם צוללות גרעיניות, כולם צריכים לשקשק ממכם. למה אתה מוציא אנשים מהבית? כי זה שקר. כי זה שקר. ועם ישראל תחת אותה גזרה של המן נמצא ברגע הזה, חס וחלילה, חלילה וחס, לא מפחיד אף אחד. אבל אני חייב להגיד את מה שאני יודע. הרב שלי, החלבן, שירד מהשמיים, לא בא לפה סתם. אומר, לך תגיד להם, לך תפרסם להם. מה אתם חושבים, שאני איזה ילד שקם שיקור? ומתחיל עכשיו להתיז לכם, כולם אתם צריכים להתעורר. אתם לא מבינים כמה אתם קרובים או לקצה הזה או לזה. וזה לא זמן למשחקים. אתם הייתם צריכים להוציא, להכניס את היד לכיסים, להוציא חסכונות ולתת פה לעסק הזה לקום, להקים אפיק שידור. אתם הייתם צריכים לתת לעשות גמילות חסדים, לא לכל איזה פחיין שהולך, אין לי עכשיו לילדים שלי מה לאכול, או כל מיני שטויות. לתת כסף רציני להציל בני אדם. די. אני כבר לא, כבר אומר לכם, זה הקצה. אם אתם לא מבינים, קטונתי מלהסביר לכם. תקשיבו טוב. אני אולי קצת נלעם נראה לכם, או כועס, אני לא כועס ולא כלום. הכאב, אתם יודעים, היה נביא, קראו לו ירמיה. הוא, מרוב שהזהיר את העם, ברחו ממנו. אמרו, תשמע, אפילו שמו אותו בבור. הזהיר, אמר להם, תראו, הולך להיות לכם ככה וככה, תעשו ככה וככה. בסוף, כל מה שהוא אמר קרה. ותדעו לכם, גם בשואה, היו רבנים מפורסמים שירדימו את העם. ירדימו אותם. לא, תתפללו, תעלו לכותל. תעשו זעקה, תביאו איזה בחורה מחורפנת שתתקע בשופר, באר ציון. אתם לא מבינים לאן ירדתם עם ישראל? עד כמה נמוך התחרפנתם? כל השדרנים האלה שנמצאים כולם בנפס, כולם בחשיש מהבוקר עד הלילה, כולם מסתולים. כל אלה שאתם מקשיבים להם. אחד כזה, ואחד כזה, ואחד עם אנטנות, ופיג'מות, ומרצדסים, וחיילים, ומחזיר בתשובה. כולם רמאים שקרנים, ואף אחד מהם לא עולה, לא יביא לכם על פית הגאולה. לא הבנתם את זה? כדאי שתתעוררו. היה, אז אותו ירמיה,
יש, תדעו לכם, אומרים שאליהו הנביא הוא מבשר את הגאולה. הוא מביא את דוד המלך. ביום אליהו הנביא מתעבר בכל מיני אנשים. אתה לא יודע במי. איך הוא מגיע? מגיע לברית, הוא נכנס לכל אחד מהצופים שם. אתה לא יודע מי הוא. חיים כהן החלבן, תקשיבו טוב, הסתלק ביודבט באב לפני 4 שנים. כרגע עלתה אשתו. אחרי שהוא הסתלק, אחרי חודש, התחיל כל הבלגן. בחודש הזה שהוא הסתלק, הוא בא לפה אליי, לחיים עיקר, הביתה, בבית הזה שאני מדבר איתכם. ואמר לי, לך תפרסם. ואני איתך. אם אתם לא מבינים שאלו דברי אלוקים חיים, ולא רעיוני ולא דם ליבי, אלא אני יודע בוודאות את כל מה שהולך לקרות פה. לא יכול להגיד לכם. ואני גם יודע ואמרתי לכם, וכל מה שאמרתי לכם קורה כאן ועכשיו. אין לכם ממשלה, אין לכם משטרה, אין לכם שופטים, אין לכם פה שום דבר. הכל בלוף אחד גדול, שעוד רגע קט עם תוכנית סטנית לעשות לכם את גרמניה כאן על אדמת ארץ ישראל. לא יהיה. וכל זה תלוי באנשים שעכשיו יקומו, עכשיו, אם צריכים להגיע להר ציון, תביאו 1,000 איש איתכם. בכסף אפשר להביא הכל. לעשות פרסומות, לעשות קידומים. 1,000 או 10,000 אתה יכול להביא. ואתה יודע מה יקרה אם יהיה 1,000 או 10,000 בהר ציון? לא זועקים, סתם זעקות של מפגרים. מה פתאום? מכוונים בשקט. כי הזעקה שמביאה את הגאולה נקראת נעקה. נעקה זה לא זעקה בכל. נעקה זה כבס פנימי בתוך הנשמה. זה משהו שהנשמה צועקת בשמיים, זה כמו מיליארד אזעקות. בשמיים, ברקיעים מזדעזעים. זה לא זעקות דמה לשעס, שיקח בצל ויחתוך ויוריד דמעות, ואתם תמשיכו להגיד לו, תן לנו כסף, תן לנו עוד כסף של האילומינטים, של העבודה זרה, את הכסף של העבודה זרה שלהם. אומרים, בכוח שלהם תנצח אותם. כי אני אגיד לכם, יש קרב כזה, שהקרב הזה קוראים לו ג'ודו. הג'ודו הוא יכול להיות בין שני ענקים וננס. הננס יכול לנצח את הענק. אתם יודעים איך? כל העיקרון של הטכניקה של קרב הג'ודו, הוא נמצא בזה שאתה משתמש בכוח העצום שיש ליריב שלך בשביל להפיל אותו. אם הפלת אותו, אתה יכול להיות כזה קטן. יש לו כוח עצום. יש לו משטרה, יש לו בן גבירים, יש לו מוסד, יש לו שבק, יש לו טלוויזיות, יש לו תשקורת, יש לו ביובים, יש לו מוחמדים, יש לו חמאס. כל אלה בשביל בורא העולם זה ככה. בשנייה מה יבחר אותם. אתה לא מאמין בזה. את לא מאמינה בזה. ובגלל שאתם לא מאמינים בזה, זה לא קורה לכם. חד וחלק. עוד אומרים להם, תתרמו, מוצאים לך 50 שקל חי כפליים. תגידו, השתגעתם? צריכים מיליונים בשביל לעשות פה את כל העסק הזה. תגיד, אין לי מיליונים. 1,000 יש לך, 10,000 יש לך, יש פה 1,000 איש, יש 1,000 איש. אני אומר לכם, תוציאו עכשיו 1,000 שקל, מחר בבוקר תכניסו אותם לחשבון. נוכל לזוז, נוכל להציל עוד אנשים, נוכל להביא עוד אלפים להר ציון, אבל אתם כולכם ב... מה פתאום? אני אכל ביטוח לאומי. ביטוח לאומי זה אין. מה הולך איתך? גם אתה מקבל 2,500 או 4,000 שקל ביטוח לאומי בשנה, אתה צריך לעשר. זה 40,000 שקל? 4,000 שקל מחר תיתן להכניס תרומה. מחר בבוקר. אתה לא עושה את זה, אל תבוא לפה יותר. אל תבוא, אני לא רוצה לראות אותך. לא אני, בורא עולם לא רוצה לראות אותך. מה אתה בא לפה? למה? אם אתה לא שם את דמי אחיך, דמי אחיך צועקים, אתה יודעים מה זה דמים? דמים...
כתוב, דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. דמים זה לא רק דם. דמים זה כסף. זה כסף. וכשאתה מבין שכרגע הכוח שלהם זה כסף, כי הם קונים אותך בביטוח לאומי, תשתמש בכוח הג'ודו, בכסף שהם נותנים לך, תיקח מעשר וגם תתאשר בגלל זה, וגם תצליח להציל 1,000 איש שיוציאו עכשיו 10,000 שקל, אנחנו עושים מהפכה. תוציאו 10,000 שקל. מה זה כסף? זה ניירות. עוד חודש, חודשיים, תזכרו, תקליטו את השידור הזה, תזכרו את האותיות. הכסף שלכם בבנקים לא יהיה. תקשיבו טוב, לא יהיה נקודה סימן קריאה. לא יהיה. הקדוש ברוך הוא בדקות האחרונות מנסה להציל אתכם. מנסה עוד לראות כמה אתם מוכנים להאמין אמונה עיוורת בשליח שלו. כמה אתם מוכנים? אני כבר מתוסכל, אני הולך להזכיר מקום. מקום לסחור לאולפן עולה 200,000 שקל עם העובדים, הכי זול שיש, בחודש. ואני יושב ואני אומר, ריבון העולמים, מתחנן, עולה להר ציון, עולה להר הבית, אבא, תפתח לאנשים צוהר חלון במוח שיצילו את עצמם. אז יש כמה? יש. על יד אחת, 3, 4, 5, 6. אלו, אני אומר לכם, קנו לא רק את עולמם. אלה נכנסים כניסה ישירה לגן עדן. כניסה ישירה. כל אלה ששמעו ותרמו חי שקלים, עשו צחוק מעצמם. לא הצטרפו, אבל אתה יודע, אין לך כסף, נגיד, אין אחד כזה שאין לו כסף, רק שתדעו, אין חיה כזאת. כי בשביל לחיות בארץ ישראל, על אדמתה, אם אתה משלם משכנתא, ואם אתה משלם שכירות, ואם אתה משלם את מה שאתה משלם, זוג לא יכול לחיות פחות מ-10,000 שקל. זאת אומרת ששניהם מביאים 10,000 שקל. אתה לא יכול לחיות, לא זוכה כלום. זאת אומרת, 1,000 שקל מ-10 יכולתם לתת. שנתיים, שלוש אחורה, שנה אחורה, חצי שנה, חודש. למה אתם לא נותנים? תהיו אמיתיים. למה אתם לא נותנים? תסתכלו במראה עכשיו, תפי שאתם הולכים לישון. כי אתם לא מאמינים לא בי ולא בבורא עולם. אין מה לעשות. לא מאמינים. אומר לי, מישהו פוגש אותי, זה אומר לי, חיים, תשמע, הרבה חסידים של חסידים, יש לי חסידים, לא ידעתי איפה שיש לי חסידים. אלה כאלה שצופים לך בשיעורים, הם עזבו כי התחלת לבקש תרומות. אמרתי, ברוך שפטרנו מעונשו של זה, מעונשם של אותם חסידים. השם מנסה אותך בדבר שהכי קשה לך לעשות. הניסיון שלך, תדע ותדעי, מה שהכי קשה לך בעולם, להכניס את היד לכיס, שם נכשלת. לא תגיע לגאולה. אין מה לעשות. תראו, אני לא מתעקש על זה ולא, אני אמרתי את שלי ואני בא, אבל אני עכשיו רוצה לגוע בדברים היותר רציניים שקיימים ושנבין רגע תמונת מצב. כל מה ששולחים לכם עכשיו שלכים את המקלטים זה חלק מהנדסת תודעה שמחדירים לתת מודע שתיכנס לגטו. עיר 15 דקות בוצעה ומתבצעת כבר כמה שנים או כמה עשרות שנים אחורה. ארץ ישראל כתוב שהיא ארץ צבי. מה זה אומר שהיא ארץ צבי? היא נמתחת לרוחב. והארץ של בורא עולם אין לה מידות. כתוב שכל התיקון של עם ישראל בעולם הזה הוא תיקון המידות. מידות, אתם יודעים מה זה מידות? טוב, יש לך מידות, מידות טובות יש לבן אדם. מה זה מידות טובות? כשכותב יחזקאל על הבית השלישי, הוא שולח מידות מדויקות של איך ייראה הבית. כששולח לבנות את המשכן,
ושולח משה מקבל מידות מדויקות עם חומרים מדויקים. ככה גם יהושע, ככה גם דוד המלך, ככה גם שלמה המלך. אף אחד לא עושה פה משהו על דעתו. וכל המידות הם מידותיו של בורא עולם. אתה רוצה להבין מהו בורא עולם? מה הם מידותיו? תחשוב עליו. הוא קודם כל ענב שבענבים. הוא ברא את כל העולם הזה, הוא מנהל את כולו, ואתה לא רואה אותו. זה בגלל מידת הענבה שלו. אז אם הוא ענב כזה, גם אתה, אם יש לך כסף, ויש לך עושר, ויש לך ידע וחוכמה, ומה שאתה לא רוצה, אל תתגאה, כי אתה גונב ממי ששלו. אם הוא ענב, המידה שלו היא קודם כל ענבה. עם ישראל, אתה יכול לזהות אותו משלושה דברים. שהוא קודם כל ביישן, שהוא גומל חסדי. הביישן הזה, אתם מכירים הרבה ביישנים בפוליטיקה? הרי כולם חצופים. אתה מכיר הרבה אנשים, אפילו בתגובות, שאלה שמגיבים, יש לך חוצפה. זאת אומרת, חוצפה באה ממידת הגאווה. ולמה היא באה ממידת הגאווה? כי למה אתה מחציף פניך? תחשוב שאתה מבין שכל מה שקורה לך או לך בעולם, זה הכל לנסותך. במילה לנסותך יש את המילה לנס. אז קודם כל, שתהיה פה הבהרה, אמרתי אותה בהרבה שיעורים קודמים, כדאי לפתוח את הראש ולהבין. קמת בבוקר, זה נס. גם כשהלכת לישון וקמת, זה נס. מי אמר לך שאתה צריך לקום? איך שאתה רואה את המבנה הזה של ידיים, של פה, של מערכת שאוכלת, שותה, מבינה, זזה, מתקדמת, בונה בתים, זה לא אתה, זה נס. רק מה קרה? התרגלת. ההרגל, זה מה שאמרנו בשיעורים הקודמים, קרום זלות לבני אדם, מצוות התלויות ברומו של עולם, ואנשים מזלזלים בהם. כי אנשים שוכחים את הקטע האלוקי וכל המרווח הזה של בינינו לבין בורא עולם, השכחה אפילו הרגעית היא זאת של אבא של כל הצרות שלך ושלך. עומדת לך אישה או איש ורבים ביניהם. עומדים באמצע הרחוב רבים. עצם העובדה שהגעתם לריב, עצם העובדה שאתה כועס, עצם העובדה שאתה נמצא ב... הרי כל הגאולה מתחילה, עומד משה ורואה שני אנשים ניצים. הוא שואל אותו, רשע, למה תקע אחיך? הוא כבר, הרי הוא לא יקע אותו, הוא רק הרים עליו יד, איים עליו. ברגע שהוא הרים יד, ברגע בשפה שלנו, הוא כעס, על, באמת, כעס, התעצבן, השתחרר לו הפיוז, קיבל את הנרבים, כל הסלנגים שאנחנו מכירים. ברגע שהוא בעצם קם, הוא מאיים על הצד השני, אז השאר אומר לו רשע. הוא עוד לא עיקה אותו בכלל. למה תכיר איך? זאת אומרת, כשמשה הולך לראות את הבעיה של עם ישראל, כתב, יצא משה לראות את אחיו, אז דבר ראשון, במה הוא נתקל? הוא נתקל בשני אנשים רבים. עכשיו, כשהוא רואה שמישהו מכה, לפני זה, יום לפני, או דקה לפני, או שעה לפני, הוא רואה מישהו, קלגס, מי זה הקלגס? זה היהודי שקיבל כוח מהמצרי לשלוט באח שלו. ובעליו יש את
ככה הפירמידה בנויה, עד שזה מגיע לפרעה. הוא רואה שמישהו מכה יהודי או בן ישראל. ואיפן כובחו. מה זה ואיפן כובחו? ויר כי אין איש. עכשיו תראו, זה המשל, מה הנמשל? אני חיים, שרואה פה את המפה, פונה כובחו. אין איש. אין שדרנים, אין אנשים, כל אלה שאומרים לך מפיצי האמת, הם מפיצי השקר הגדולים ביותר בעולם. הם גונבים את דעת האנשים, וכל מה שהם עושים זה לעשות לביתם. בדרך מספרים לך סיפורים של מסכנות, אני גר במסעית, אני גר באוהל, אני גנבו לי, אשקו לי, שתו לי. שקר וכזב. רמאות. אם הייתם באמת חושבים, כל אחד מאלו היו כבר מזמן מתקשרים לחיים עיקר. הרי אתם גונבים ממנו את הדעת, אתם גונבים ממנו את הידיעות. הייתם מתקשרים להגיד לו, תשמע, אולי אנחנו יכולים לעבוד איתך ביחד. אולי אנחנו יכולים לעשות, אבל הם לא עושים את זה. למה? ובזה אני יודע, ואיפן כובחו, ויר כי אין איש. אין אנשים. כמה אנשים מתייצבים על באמת? בודדים. חיים, תשמע, אנחנו מאמינים בדרך שלך, אבל זה כל כך מעט אנשים שיד אחת לא יכולה לספור אותם. איפה שרי האלפים? איפה שרי המאות? איפה שרי החמישים? איפה שרי העשרות? אין. אז ויר כי אין איש. אז הוא אומר, תשמע, אם זה המצב, אומר את שם קדוש, את שמו של הבורא, ומטביע את המצרי בחול. מצרי של היום, זה כל אלה שנמצאים, שיש להם משכנתאות, הם מצירים עליהם, שיש להם שכירויות, שיש להם כפופים לעבודה, שהם גרים במסעית, אלה המצרים של היום. אלה שהולכים לגנים, אלה שמשועבדים למרצדסים, אלה ש... חולבים את הפרה, אלה ששייכים לממסד, אלה מצריים. אז זאת אומרת, אנשים שחיים במיצר, זה נקרא מצרי, וכמעט כל אחד, גם אלה שמקשיבים עכשיו, הוא מצרי למעשה, ולא כל כך יהודי. למה? כי מצרים עליך. ומה הרעיון שמצרים עליך? זה אומר שצר לך מהחיים שלך. אתה ראית עכשיו איך כל יום מתים פה, ולא אומרים לך את זה, עשרות חיילים, ו... אנשים פרחים, על מה הורגים אותם? על מה? תשאלו. לשחרר 200 שבועים שהולכים 20 אלף, זאת אומרת, 15 אלף פצועים ב-2000, עד הרגע 2000 הרוגים, אם לא יותר, ואומרים לך ששליש מהם זה בכלל בתאונות של מצרי הרג את המצרי, זאת אומרת, בין צדיק אילמד הרג את צדיק אילמד. תאונות. מה הולך פה? אתם שותקים, שתדעו, השתיקה שלכם, השתיקה שלכם היא הסכמה לביוב, לראש המוסד, לראש השבק, לראש המודיעין, לרמטכ"ל, לכל אוכרי ישראל, אתם נותנים הסכמה שבשתיקה. גם אם תעלו לבורא עולם למשפט של גיל 120, שיכול להיות שלהרבה אנשים זה יהיה עוד מעט, אז יגידו להם, למה שתקתם? תביאו את כל הסנגוריה שבעולם, יבוא קטגור אחד כזה קטן, ויגיד לך לנשמה שלך, אם שתקת, הסכמת. אם שתקת, אתה חלק מזה. אז עכשיו, כשאומרים לכם, הרי חיים מדבר, נכון? אני מוציא סרטונים, אני מוציא סרטים. כמה שאתם נותנים לי יותר כסף, אני מוציא יותר סרטים. יגיע לי יותר אנשים. וזה בכוחי הדל. זה לא בכוח שיכולתי לעשות עכשיו. זה השם רוצה ככה. ותדעו לכם, שכל פרוטה ואגורה ואלף ואלפיים ועשרת אלפים, שאתם נותנים.
מה קרה פה? רק שנייה, אני רואה שפתאום השידור פה קפץ משום מה. מה זה? רק שנייה. הקפיצו שם את ה... הם הפסיקו לי את השידור בערוץ הרגיל. הפסיקו... השבק, רק אני מדבר נגדם, הם מתעוררים. מנסה להתחבר שוב. איי, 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 איי. מי זה? כל היצורים האלה, שתבינו. הם הרי מחוברים ל... הם מנסים עכשיו, מה שנקרא, לדרך האתר הרגיל. אם מישהו יכול, מורן או מישהו שיכול להעלות את השידור הזה ממפתח הגאולה, שישודר בערוץ של חיים עיקר פיסטוק, כי שם הם מחבלים. טוב, אז בואו נראה אם זה לא ישבשו שם את השידור. אני אומר לאלה שחזרו, תיכנסו לאתר מפתח הגאולה. אלו שכאן, תיכנסו למפתח, לאתר מפתח, אתר שמארח אותנו. ואני הולך להתארח בעוד כמה אתרים בקרוב, ככה שלא יהיה להם חיים קלים לשבש את השידורים. אז עכשיו מפתח הגאולה, מחר זה עוד כמה אתרים, כי כל העניין שהם לא יכולים לשמוע את האמת, והם לא יכולים, הם גם מונעים את ההפצה של השידור. אבל בכסף אפשר לשלוח את זה לאלפי קבוצות. אז תעלו את זה בבקשה, מי שיכולה, הנה מורן, את יכולה לעלות את זה, אני אודה לך. אז אמרנו שהכל בעולם הזה הוא בעצם נס. ומתוך אותו נס מביאים לך את המושג הזה שנקרא יוון. אותיות נס ויוון זה ניסיון. הניסיון שלנו, הרי כל העניין שלנו בעולם הזה, אם אתה קורא על אברהם אבינו, כתוב 10 ניסיונות התנסה אברהם, שהקיצוני בהם הוא העקדה. כל ניסיון הוא בפני עצמו, אבל אברהם זה משהו בתוכך. תשתפי את השידור, כן? שהשידור יהיה משודר באתר הרגיל. עכשיו, באתר שלי הם פשוט מתנכלים לו. זאת אומרת, השבק, המוסד, רעני רב, אני יודע, כל מיני יצורים שאתה לא קולט בכלל מאיפה הם הגיעו, שהם לא מסוגלים שהאמת תצא לאור. והם רוצים לשלוט בכל מחיר וטוב להם, השלטון הרע הזה, אבל הם לא מבינים דבר נורא פשוט, שבורא עולם שם אותם פה ועוד שנייה לוקח אותם מפה. היום יש להם כוח, ומה מחכה להם מחר? אני במקומם הייתי עושה תשובה ודחוף. טוב, אז אתם טוב, אם את יכולה בת שבע לפרסם עוד פעם את המקורות לתרומות, אני אודה לך מאוד. זה מה שכותב פה איתן, תחליף את האותיות לעברית בבקשה. הוא אומר ככה, הם לא שהם לא מבינים, הם יצאו למלחמה נגד בורא עולם. הם הכריזו כבר מלחמה ממזמן. המלחמה היא בבורא עצמו. זאת אומרת, יש כביכול, זה עוד פעם, זה כאילו מלחמה בבורא. הם לא יכולים להילחם בבורא, כי כתוב שהם
ילעג למו, הוא לועג להם, ישחק למו, ויצחק למו. זאת אומרת, שלושת המושגים האלה, הוא צוחק בכל הסיפור הזה שהם מנסים להילחם בו. הם ישבעו פה, הרי מה הם עושים? מה הם עושים בפועל? תקשיבו מה הם עושים. הם בעצם מחכים כקוף את בורא עולם. זאת אומרת, מה הם אומרים? לא אומרים לו, תשמע, אנחנו יודעים להוריד גשם. הנה, אנחנו מורידים גשם. זאת אומרת, לא כל כך צריך אותך. אנחנו יודעים לשלוט בבני אדם, להיכנס להם למוח, זה בעצם מה שהם חושבים שהוא עושה. אנחנו יודעים לשלוט לו במוח. הנה עובדה, אנחנו יכולים לקחת את העם שלך, העם הנבחר שאתה בחרת בו, ואנחנו יכולים להנדס אותו, ותראה, אנחנו מצליחים. כולם פה מונדסים, אלה שבישיבות, אלה שבזה, כולם מונדסי דעת ותודעה. אז זאת אומרת, הם מראים לו בצוחקים, אומרים לו, תשמע, אנחנו נלחמים בך ומצליחים. עובדה, לקחת את ארץ ישראל, אמרת שהיא... אני אגיד לך משהו, מי שלא יודע, אני אומר לאיתן, בכלל, כשאתה משתמש באות לועזית, אתה נכנס, מיוחד שאתה שם את השם שלך, אתה נכנס למערכת כישופית, ששולטת בך ואתה אפילו לא מודע לה. יש לי הרבה הוכחות לדברים האלה, אי אפשר להראות אותם פה בבת אחת. אבל שתדעו שכל מי שמשתמש במספרים שלהם, בתאריכים שלהם, בשמות שלהם, ושם תמונה שלו, או יש כאלה ששמים את הסמל של הכישוף ממש, של הדגל, יחד עם התמונה של עצמם. זאת אומרת, אתם נכנסים לתחת כישוף. זה כמו שאתה נכנס עכשיו, נגיד, לסופר ממוזג וסופר מחומם. ברגע שרצת לסופר הממוזג, אתה אמנם הולך שם, אבל אתה ממוזג. ועכשיו נגיד שבחוץ קר, אז אתה סופג עוד קור. אותו דבר שאתה הולך לסופר מחומם, הכל מחומם שם עולה, כל אולם שהוא... זאת אומרת, אז ברגע שאתה שם את התאות הלועזית, אז אתה בעצם נותן הכרה לכישוף שיפעל עליך. ולמה? עכשיו, הבעיה שאני גם רואה את זה, עכשיו, ברגע שאני רואה את זה, וגם קורא את זה בשביל לזהות מי האדם, אז אתה מכניס אותי גם לתדר הזה, ואז אני צריך לשחרר אותו כל שנייה. אני אומר, לא רק לאיתן, בכלל, כל מי שיש לו פה את השמות באותיות האלה, הרי תראה, אם תיקח את האות הראשונה שרשמת, שאתה, נגיד, לקחת את השלושה קווים, אם לקחת את ה-A, נגיד ב-A, נכון? האות הראשונה שלהם זה A. A זה פירמידה בתוך פירמידה. הם מתחילים בכישוף. עכשיו, פירמידה זה צורת כישוף. כל פעם שהאדם בן ישראל לא מודע לזה שהוא מחושף, ורושם את האות A, או שזה מופיע בתוך השם שלו, במקום א', איתן, שזה שם חזק מאוד, כשהוא מאוית באותיות העבריות, כי זה גם תנאי. איתן זה גם תנאי. וגם זה אותיות תנאי, וגם איתן זה שמו של אברהם אבינו, איתן האזרחי. זאת אומרת, זכית לשם כזה, אתה צריך להטביע בו את הכוח התמון בו בתדר שיוצא מאות א', י', ת' ונון סופית. ולא לתת את זה, אתה נותן את הכוח של הקדושה שבך, אתה נותן אותה ליצורים האלה, למחשפים האלה. למה? מה קרה שם? אני הראשון בארץ שיצא נגד הדגל. היום הרבה אנשים התחילו לערער אם זה נכון. הלכתי נגד הזמריר הזה שכתב על מקורות, התחיל לחרטט כל השטויות של ארגון ההידרדרות הזה, שהם כותבים שטויות. וגם שייכים לממסד מן הסתם. אז לכן, תדעו דבר אחד. בשביל להקים מלכות בית דוד, אתה חייב סנהדרין. וחבר בסנהדרין, לפחות בבחירים שבהם,
חייב לדעת כמעט על כל דבר שנעשה בעולם. וגם הוא חייב לדעת את תורת הכישוף ישר והפוך. אם אתה לא מבין בכישופים, אז אתה לא יכול להיות חבר סנהדרין. ועכשיו, העניין הוא שאף רב בישראל לא מבין בכישופים. זאת אומרת, אף רב לא יכול להיות חבר סנהדרין כפשוטו. ואם הוא לא יכול להיות חבר סנהדרין, אז איך היום נהיה רב ראשי? בגלל הידע שלו בתורה? מה פתאום? בגלל הקשר הפוליטי שלו והייחוס המשפחתי שלו. זאת אומרת, אם למשה רבנו היו שני בנים שלא המשיכו את דרכו, ולהפך גם נהיה איתם בלגן, וגם אם יצחק יצא אסב, זה לא אומר שהבן של הרב עובדיה או בניו יכולים לצאת כמוהו. וגם הוא לא ידע את תורת הכישוף, זאת אומרת שהוא גם לא יכול היה להיות חבר סנהדרין. וגם אם לא בקיאים בכל הפרדס, בלי רק תורת הכישוף, זאת אומרת, והיום יש איסור מוחלט ללמוד קבלה לאנשי התורה. אז זאת אומרת שאף אחד מהם, כולם פרדים. כולם, זאת אומרת, שהשם יחוס וירחם על כל האנשים האמיתיים, וייתן להם כוחות בנפש ותובנה. להחליף סוף סוף את ההנהגה הרבנית שלהם ואת כל בתי הדין, שבעצם תדעו לכם שרוב האנשים שהתגרשו או שהתחתנו דרכם, וזה כמעט כל האוכלוסייה בארץ, או שהם לא נשואים או שהם מביאים ילדים ממזרים, כי הם לא ממש התגרשו, כי הגירושים במסכת גיטין לא נותנת כל כך מהר מזונות לאישה, ולא מדור ולא כל ההמצאות המחורטטות שהם המציאו בשביל להקל את הגירושים, או יותר נכון לייצר את הגירושים. כי היום למשל תראו, אישה שנישאה, היא לא אומרים לה כדת משה וישראל, וזה שקר, כי דת משה וישראל היא צריכה לקרוא או להבין את כל מסכת גיטין, או מסכת כתובות, או מסכת איש נשים. צריכים להבין אותה. עכשיו, אם אתה לא קורא אותה ולא לומד אותה ולא מבין אותה, זאת אומרת, כל חילון, כדת משה וישראל, אז הוא לא מבין אותה. עכשיו, כשאישה נכנסת לחופה והיא לא בתולה, כבר כל הניסויים האלה כבר לא שווים כלום כמעט. כי היא נחשבת בתולת ישראל, והיא לא. עכשיו, היא גם לא התגרשה מזה שהיא הייתה לפניו. אז זאת אומרת, אז הילד שיצא הוא בהכרח ממזר. ועל זו הדרך כל הצרות קוראים. זאת אומרת, היא הולכת, הרבי בא, והיא כל הציצי שלה, כל הקבינה בחוץ. היום ראיתם איך הקלות באות. ערומות, זאת אומרת, אם יש לה איזה ייצוג של כמה תחרות ומלמלות, זה רק במקרה נמצא שם. עכשיו, הרבי, עם המשקפי מגדלת שלו, הוא יכול להתרכז בכלל בכתובה, או שהוא מתרכז ב... דדיים שדיים של אותה קלה. קלה, תדעו לכם, זה שתי משמעויות. אחת, זה קלה מלשון שהשם עושה קלה עם עם ישראל, מחסל אותו חס וחלילה. וקלה זה גם אתם יודעים, אחת שהולכת להינשא. ולמה קוראים לה קלה? כי היא אותיות הכל. כי אישה שצריכה להיות קלה, היא בעצם, אומרים, קלה, נאה וחסודה. זאת אומרת, חסודה, היא חייבת להיות חסודה. מה זה חסודה? שהיא, על כל המעלות שאומרים, מה זה חסודה? זאת אומרת, צנועה, היא יודעת את ההלכות. חסודה, חסידה. זאת אומרת, בתולה כמובן. עכשיו, הדברים האלה, מתוך ההבנה הבסיסית, שבה אנחנו יכולים להבין איפה אנחנו חיים. זאת אומרת, גם גירושים. אסור לקפות גירושים, אבל תדעו, אסור, לפי הכתובה, לא קופין, אלא במקרה קיצוני ביותר. ההפך, הדיינים צריכים לקפות נישואים. עכשיו, תראו, אם אישה, לפי החוקים של הרבנות, שהם לקוחים מבעל המאה, כיום, בשביל לקחת את הדיין, הרי משחדים אותו. השוחד, יש לכם אחד
קוראים לו יצחק מרווה, ויש לכם אחד, קוראים לו שלמה שפירה, ועוד אחד שאני מכיר, לפחות אני הכרתי, ישראל שחור, שחור משחור, ויש עוד אחד שקוראים לו דוד לאו. אוכרי ישראל משומדים, מתייבנים, הזבל הכימי הכי גדול בעולם. מי שלא הולך ויורק כשהוא רואה את אחד מהדיינים האלה, במיוחד את דוד לאו, מושחת ברמות, אבא שלו הרי אילומינט ממש, מוצר שהוא בונה חופשי. עכשיו תבינו, אז אתם לא מבינים בכלל אם יש לכם עסק. כל בתי הדין, כל בתי המשפט, הכל שייך לאילומינטים. וכשאני אומר, עכשיו נוסעים לפרשת משפטים, ועכשיו תקשיבו היטב היטב, בלי תגובות. אני אומר למלכה מלכה ולמלכה מלכה ומלכה מלכה, בבקשה, את כל השאלות תשאירי לסוף, כי אני בטח לא יכול לענות לך עם כל הכבוד, ויש כבוד, אבל זה סוג של להיכנס לדברי הרבי כשהוא מדבר, זה חוסר כבוד, זה זלזול, זה ממש לא לעניין. יש לך שאלות? אומרים, כבוד הרב, אני בסוף השיעור רוצה לשאול שתי שאלות. נענה לך, מה זה כל הקפיצות האלה? מה זה השאלות האלה? מה זה פה, שידור ישיר ואישי? לא מבין אתכם. עכשיו תראו, בואו תבינו רגע, מה זה משיח, איפה הוא נמצא, ואיפה זה נמצא בתורה. עכשיו תקשיבו אותו, ותהיו קשובים. יש דבר שנקרא הולדת המשיח. הולדת המשיח מתחילה אצל, הרי כל הגלות שלנו התחילה משני אישים, מיוסף ומיהודה. יש עוד 12 אחים, אבל שני האישים האלה, אחד הוא לא הבכור, אבל אחד, כשעשו אותו, חשבו שיעקב חשב שזאת רחל. ברגע שתדעו, שזיווג של ילד, אמרתי את זה בשיעורים קודמים, ואני אומר עוד פעם, תראו, תהיו קשובים, בלי הודעות עכשיו, בבקשה, זה חשוב מה שאני מעביר לכם עכשיו, כי זה דברי אלוקים חיים, ממש תורה ברמה גבוהה. שימו לב. המשפט הראשון הידוע, זה כתוב, אחרי שנמכר יוסף בלא משפט, למרות שעשו מיני משפט, וצרבו את השכינה, כביכול את בורא עולם, ביניהם. והמשפט היה כזה, האם ליוסף יש דין מוות, או דין מכירתו לעבד? בפרשת משפטים כתוב, כי תמכור או כי תקנה עבד עברי. העבד הראשון, העברי, זה יוסף. והוא נמכר לעבד. כשהוא הבן, המובחר והאהוב של מי שנקרא רגל רביעית במרכבה, שהוא ישראל יעקב. עושים שם משפט שדה, שהם כולם שבטי קר, זאת אומרת כולם עם כוח עצום, אני נוגע את זה בקצרה, עושים משפט ליוסף ומחליטים לא להרוג אותו, אלא למכור אותו. יהודה הוא השופט, יחד עם, יש לו צוות, עם ראובן, שמעון, והם מחליטים למכור אותו. בהתחלה להרוג אותו, שמים אותו בבור, זה בעצם גזר דין מוות. השם שומר עליו, והוא לא מת כי שמים אותו בבור, שהוא מלא אקרבים ונחשים. היוסף הזה שנמצא בבור זה מורן, זה חיים, זה מלכה מלכה מלכה,
זה איתן, זה משה, זה רוני, זה כל אחד מאיתנו הוא תוצאה של יוסף שנמצא בבור עם הנחשים והעקרבים. עכשיו לך תחיה עם הנחשים והעקרבים האלה. תתארו לכם רגע את המצב, הורידו אותך באמצע הלילה לבור חשוך, או טיפה מואר, מאיפה שאתה זז, אתם ראיתם פעם נחשים איך הם נראים? עם הלשון שיוצאת ונכנסת, והעקרבים, יש עקרבים כזה לגודל. כל אלה סובבים את הבן אדם. זאת אומרת, רק הפאניקה, הרי אישה רואה היום מקק, קופצת 4 קומות. אז מה אם היא רואה עקרב מסתובב סביבה עם הצורה שלו? והרבה עקרבים, והרבה נחשים. תתארו לכם רגע את התמונה הזאת שאתם נמצאים בבור. אז יש לי חדשות, אולי מבעילות. כולנו בבור הזה כבר הרבה זמן. כל מי שסובב אותנו זה נחשים ועקרבים. זה ראשי הממשלה שלך, זה אנשי המוסד, זה אנשי המשטרה, זה השופטים, זה הרבנים. כל אלה ששייכים לממסד, אלו הנחשים והעקרבים. מהו הבור? הגלות. שאתה, מרוב שהתרגלת לנחשים והעקרבים, הגלות נקראת בור. מהי הבור? מהו הבור? זה גלות. כתוב, בור הגלות המר הזה. זה הגלות. עכשיו, היציאה מהגלות, זה כתוב, ויריצו מן הבור. זאת אומרת, לאורך כל התקופה שהוא נמצא בין המצרים, מאז המשפט שבו הוא נמכר, יוסף נמצא בבורות. ויוסף זה אתה, יוסף זאת את, לא צריכים לקרוא לך יוספה, כולנו יוסף. איפה אנחנו נמצאים? ויוסף ירד או הורד למצרים. וכולנו ירדנו למצרים. מהי מצרים? היא המצרים. אתה עכשיו בבור, בגלות, עם הנחשים, העקרבים, השופטים והשופטות והדיינים, והרבנים, והאמבולנסים, והרופאים, והבתי חולים, כל מה שמריח ממסד, בתי ספר, אוניברסיטות, כל אלה נחשים ועקרבים. לכל אחד יש ערס ממית. ועד שלא תבין שאתה נמצא בבור הזה, לא תוכל לצאת ממנו כי אתה טוב לך, אתה מכוח ההרגל, התרגלת לחיות עם נחשים ועקרבים, לקחת את זה או לקחת את זה כמובן מאליו, ואתם חיים עם זה בסבבה שלכם. טוב. עכשיו שימו לב. המשפט הראשון, המשפטים, המשפט הראשון נעשה ליוסף, מורידים אותו לבור. משפט שדה זה נקרא. הקדוש ברוך הוא מגלגל חובה בידי חייו, וזכאי בידי זכאי. מכיוון שיהודה השופט, אז כתוב, וירד יהודה מעת אחד. הלך לרעו האדולמי. מה הסיפור? מה זה וירד יהודה מעת אחד? ירידה שכתובה בתורה, זה ירידה מהמלכות. ירידה קשה ותלולה ממעמד של בחיר הבנים של יעקב. יהודה, אתה ידוך אחיך. ובשביל לקום ולחזור להיות הרגוע הרייתה, והייתה לך נפילה. אתה עכשיו נמצא במבחן, והמבחן שהקדוש ברוך הוא בוחן את כולנו, הוא במשפט. משפט, כולכם, כולנו שופטים, תדעו לכם. כולנו דיינים ושופטים.
למה? אתה רואה מישהו שעשה משהו, או שמעת על מישהו שעשה משהו, אתה ישר שופט אותו. את שופטת אותו. יצאת מהדלת של הבית, לבשת גלימה של דיין, ואתה מתחיל לדון את מה שראית. למה הוא ככה? ואתה קורא בעיתון, זה השם, זה שמאלני, זה ימני, זה... יאללה, תתעורר על עצמך. כדאי לך לא לדון אף אחד. ואם אתה כבר דן, תדון תמיד לקו זכות. תמיד. הרוצח, הפושע הזה, תדון, חוץ מהמלאק, תדון לקו זכות שזה אחיך. עכשיו תראו, כששאל משה, אמר לו, למה תקה אחיך? הוא לא כאילו, אז הוא אומר, על הארגני אתה בא? זאת אומרת, שההוא, ואז משה יודע, והוא ראה כי בעצם הוא הבין מה קרה פה. הוא הבין שכל העם הזה הפך להיות מהמצרים. גם אלה שהוא ריחם עליו ובא להציל אותם, ובשביל זה הוא גם מתווכח עם בורא עולם, כשבורא עולם אומר לו, תשמע, אני בחרתי בך, אתה הולך להיות המושיע. ומשה אומר לו, לא רוצה. אף אחד לא מאמין לי, הם עושים מה שהם רוצים, הם לא... ואתה יודע, כל רגע שהוא אומר את זה, יורדים מלאכים, הרי יש מלאכי הארגמן, מלאכים שסובבים, הרבה סוגים של מלאכים, באים להרוג את משה. וזה לא פעם אחת קרה, והקדוש ברוך הוא מגן עליו. לא, לא לגוע בו. הוא לא עושה את זה מחוסר כבוד לבורא עולם. הוא קודם כל איש של אמת, והוא ענב, והוא דובר אמת. רק שאסור לבוא ולהגיד לבורא את זה בצורה הזאת. עד שכבר יש ויכוח. שהמדרשים אומרים שהוויכוח הזה במפגש בסנה לקח כמה ימים, לא שמה שעות. בכל דבר, השם מגן על משה למרות שהוא מתחצף. תחשבו, מישהו ממכם היה פוגש בבורא עולם במהלך השם צבאות, והוא מדבר איתך. אתה תגיד לו, הרי, מה זאת אומרת? זה פשיטה שאני אעשה כל דבר שהוא אומר, נכון? מה, זה, יש פה מצב שאני אתווכח? זאת אומרת, משה עומד ואומר לבורא ומנמק. למה הוא לא צריך, למה לא להוציא את העם הזה? הם לא יאמינו, הם קשי עורף, הם זה, אין זה, אין זה, אין זה. הכל הוא צודק. אבל הבורא אומר לו, אין לך מספיק אמונה. אין לך מספיק. אז הוא מראה לו, אומר לו, מה יש לך ביד? הרי משה, איפה הוא גדל? תזכרו רגע. משה שולפת אותו בתיה. או יותר נכון, בתיה. היא בעצם מצילה אותו, והיא הופכת את משה לנכד של פרעה. מה לומדים הנסיכים הקטנים אצל פרעה? מה לומדים? לומדים תושבע? לומדים אזרחות? לומדים תקשורת, לומדים דוקטור, לומדים הנדסה, לא צריך את כל זה. אתם יודעים מה לומדים אצל פרעה? המחשף הכי גדול בעולם. לומדים כישוף. כי אם אתה יודע כישוף, אתה יכול לבנות מגדלים. אתה יכול, בלי מהנדסים. אתה יכול להזיז את העולם שמאלה וימינה ולנצח את כל המלחמות בלי צבא. רק בידע שלך בכישוף. וזה מה שקורה גם היום. ומשה למד את כל תורת הכישוף כנכדו של פרעה. מן הסתם. באותו פרעה ש... מת וקם מלך חדש, וימת, כתוב וימת, מלך פרעה. אז יכול להיות שהמלך החדש, הוא היה נסיך שישב ליד משה בכיתה, בבית ספר לכישוף, שמיד הסתם יכול להיות שזה היה יתרו, או איוב, או בלעם, המחשף הגדול.
אלו היו ארבעת העוזרים שלו, נכון? והם לימדו כישוף. זאת אומרת שמשה הוא גדל במקום, בבית ספר הכישוף הכי גדול בעולם, שבעצם שולט בכל העולם של אז. אז זאת אומרת שמשה לא היה סתם רואה צון אצל יתרו. יש סיפור שלם איך זה הגיע לשם. וכי כוחות הכישוף פעלו גם עליו, כי פרעה לא לימד את הנכדים את הכל, תמיד השאיר משהו שהם פחות ידעו. וכשאחד ברמה הזאת של משה יודע כישוף, אז הוא בעצם מכיר את איך משנים סדרי עולם. אבל מה היה אצל משה דבר שלא היה אצל הנסיכים הפרעונים? הוא גם למד תורה אצל אבא שלו, שהיה ראש סנהדרין, שקוראים לו עמרם, שהצליח ללמד אותו ביחד עם הענקה, ותבינו פה כמה חשובה הענקה של אם עברייה לתינוקות שלה. כל מי שלוקח סימילאק ואת כל תחליפי הענקה גורם לילד להיות מחושף. ואם אתה מוסיף את הזרקיה שהוא מקבל כחיסונים בקטנותו בעת הוא תינוק, הוא מחוסל, גמור, מחושף. קח את זה וקחי את זה בחשבון שאת מביאה ילדים לעולם. עכשיו, כשמשה מגיע לחיבור הזה מול בורא עולם, אז הוא רוצה להראות לו משהו מעשי, להראות לו שכמה שהוא חושב שהוא יודע, הוא פחות יודע. אומר לו, מה יש לך ביד? מה זה בידך? אומר לו, מתה, תשליך אותו. הוא משליך אותו, המתה הופך לנחש בגודל של אר. וינס משה מפניו. אז הוא אומר לו, מה אתה בורח? לך אחוז בזנבו. אתה לא מבין שאני עושה פה את הכל? אני פונה אליכם. אתם לא מבינים שאת החמאס, את הנחשים, את המוסד, את כל הצרות שלנו, מי עושה? אחד ויחיד, בורא עולם. אז אין לך חשבון עם הנחש. אין לך חשבון עם המתה. אומר לו, לך אחוז בזנבו, וחוזר להיות מתה. החשבון של כולנו, זה לא עם מה שאתם חושבים. כשאתם מקללים, ואומרים על כל אלה שהם, והחמאס, וכל החיילים שמתים, את כל זה עושה בורא עולם. פה בדיאלוג שיש לו עם משה, בשיח, בדו שיח, בשיחה, אומר לו, לך אחוז בזנבו. גם אחר כך אומר לו, תדע, גם הפרעה הכי קשוח, הכי חזק, הכי אמתני, זה אני. אתה לא הבנת שזה אני? למשה לקח בין מכה למכה להבין שזה הבורא. ולכם גם צריך להיות ברור. לכולנו צריך להיות ברור. כל מה שקורה לכולנו בחיים זה בורא עולם. זה לא אם שנה אם בעלך יצבן אותך, אשתך הרגיזה אותך. זה הכל תקלה בתדר שאתה לא מנהל אותו נכון מול בורא עולם. ולכן כל הצרות של כולנו. ובשביל לפתור את הצרות האלה, אנחנו קודם כל צריכים להבין מי עושה לנו אותם. מי מחזיק את המקל? כי אם תמשיך להגיד, הוא ושמאל וימין והביו וביידן ושמיידן, אז רבותיי, אחיי ואחיותיי, לא הבנתם כלום, תצאו מהשנים האלה, 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה, תגיעו לחיבוט הקבר, תגיעו לקבר המגיל הזה, תגיעו למשפט,
ותדעו לכם, יש מחלקות. ריבוד הקרע, אומרים שאחד הדברים הכי גרועים שקורים בכל הדברים, מה הדבר הכי קשה שיכול לקרות לבן אדם? זה רגע המוות. המוות כל כך מפחיד כשהוא קורה. אבל תדעו לכם, מי שלא מפחד למות, אז הפחד שלו הרבה פחות. ויש אנשים כאלה שבשביל עם ישראל מוכנים לסכן את חייהם, מוכנים לתת ולתת, אלה ייפטרו, כי יש לך בתוך הדרגות האלה, אחד זה להיכנס, שקוברים אותך, אתה יושב מחוץ לגוף ואתה רואה איך קוברים אותך. ועכשיו אתה נכנס לחול ואתה לא יכול לעשות כלום, אתה רואה פתאום את כל התולעים שאוכלים אותך, אתה רואה את זה, מרגיש את זה, אבל הצעקה שלך נשמעת בתדר שפה לא שומעים. הדבר הקשה זה למפגש הזה עם מלאך המוות, הוא רגע קשה ביותר, הדבר הכי מזעזע שיכול לקרות לאדם. ואחר כך, אם יש לך את כף הקלע, או יש לך, עזוב את כף הקלע, כף הקלע זה הכי חמור, זאת אומרת, יש את חיבוט הקבר, ויש שזה חיבוט שנותנים לבן אדם עם שוט, עם מכות של אלפי וטים, צורח, כל הגוף לא מתפרק, הנשמה לא יודעת מה לעשות עם עצמה, כוחות מטורפים פועלים עליו. זאת אומרת, אלו דברים שכל אחד עובר, אלא אם כן הוא צדיק, או אלא אם כן הוא יישאר פה להיות בגאולה. ויש לכם ולנו את כל היכולת, רק אם תתאחדו, רק אם תתרמו, רק אם תקומו, רק אם תאמינו אמונה שלמה, יש לכם את השלב הזה לא למות לעולם. ואת זה אתם חייבים להבין. אחר כך יש לנו משפט, משפט הוא גם לא רב היום בשמיים. ואחרי זה, אוי ואבוי לגיהנום, אוי ואבוי, הגלגולים הרבה יותר גרועים, לך תהיה איזה כבשה, תחכה עד שישחטו אותך. זה ככה קורה לכל אחד שמתגלגל כשהוא חוטא. שבת אחת לא שמרת, קראת, יענו אתה כבר. אין לך סיכוי בכלל לחזור. תבינו כמה צרות יש פה, כמה חשוב לשמור נידה, כמה חשוב לשמור על כל הדברים האלה, ואנחנו לא מצליחים לשמור על הדברים האלה, ואז כולנו חייבים, אבל אומר לך, הנביא, ישבו חזק ואמרו, תדעו, יכול להיות שהגאולה תבוא לדור שכולו חייב, ואנחנו דור שכולו חייב, אין פה זכאים, אין אחד פה שלא עשה איזה שטות אחת או אחרת בחייו. אין דבר כזה. ולכן, אז גם דור שכולו חייב, אומר לך בירמיה, אפילו שלא למדת, כולם ידעו אותי. מקטנם ועד גדולם, כולם יכיר אותי, בידעו אותי. בשביל להגיע לשלב הזה, את או אתה חייבים, קודם כל להבין, שפה זה רק נקודת זמן של משחק שעובר כערף עין. ראיתם היום יום שני, כבר שלישי. איך השבוע אף? איך החודש אף? איך עוד שבוע ראש חודש אדר? איך אתם יודעים שעוד חודשיים פסח? אתם יודעים ש... עוד רגע ראש השנה, איזה מהירות, אם יהיה השנה, הכל אף, ולא מספיקים בידם לעשות תשובה. אז מי שיש לו שכל, או שיש לו רצון, קום עכשיו מהרגע הזה, שמעת את השידור הזה, תקבל החלטות על חייך. אני עכשיו הופך להיות צדיק הדור. לא מדבר, לא לשון הרע, לא כועס, לא כועסת, לא צועק, לא שואג, לא מתוסכל, לא שופט אף אחד. חשוב מאוד. ואז אתה יכול להגיע למצב של גאולה. וגאולה ובילה המוות לנצח. יש היום בלעם, שהוא אחראי על המוות, הוא בולע את העם בכללות שלו, בעין הרע שלו, בכישוף שלו, כל מה שסביבנו היום מחושף. קשה להבין כשאתה אומר למישהו, אתה אומר לו תשמע בשפה שלנו מאופנת. מאופנת הוא יותר מבין, למרות שהוא לא יודע מה זה היפנוזה. אני יודע מה זה היפנוזה, אבל אתם לא יודעים. אבל העניין הוא שבהיפנוזה אתה יכול לעשות הכל. אבל דיברנו על זה בשיעורים קודמים, ואני לא אחזור על זה ולא מחזור. עכשיו, שימו לב, אני חוזר רגע לעולם הזה שיכול להיות להיגמר בגאולה.
מה שלא הצלחנו לצאת ממצרים של אז, כי המצרים הזאת הפכו אותנו לאיש מצרי. האיש הוא כביכול בן ישראל. עכשיו תראו, יש כאן, ופה צריכים להיות בתובנה מוארת, אמרנו שהכל נמצא במשפט, ואנחנו לא סתם נמצאים בפרשת משפטים, בדיוק שמתחיל חודש אדר. אז אמרנו, אני חוזר רגע לסיפור, שנבין רגע את המסגרת. יהודה הוא זה שעושה משפט ליוסף עם אחיו, גוזר את מה שגזר, ואז וירד מאת אחיו. הוא מצער את אביו, אביו מעין להתנחם, ואז הקדוש ברוך הוא מגלגל את השקר הזה, הוא בא לאביו ואומר לו, הקרנה, האם קטונת בן חי? משקר רגל רביעית במרכבה שהוא יהודה אמור לצאת ממנו המשיח, המלך הבלתי מאוהר של עם ישראל. בתוכו גלום הפוטנציאל שממנו מגיע מי שהשם מכריז עליו והיה עבדי דוד מלך לעולם. דוד הוא שושלת של יעקב, של יהודה. ואיפה הוא נמצא? הרי כתוב, יעקב מברך את שמעון ולוי, ואומר, בסודם לא תבוא נפשי. הוא מתכוון לסדום. בסדום, סודם זה גם סדום. ומה שהיום נקרא מוסד, המוסד החינוכי, המוסד האוניברסיטאי, המוסד הקבלי, המוסד לחינוך, המוסד לתורני, כל השמות שיש בהם מוסד או מוסדות, אלו סדום של היום. כי המהות שמרכיבה את העצם או את התנועה נמצאת באותיות שבהם מורכבת, למשל, דלי, זאת אומרת שהוא מלשון דדלות, איתו אתה דולה מים, אז המהות שלו היא דלת למד יוד, וזה ככה משתפשר. לכל דבר יש מהות. וסדום זה אותיות מוסד, וזה אותיות שהם בעצם יוצרים את אותה מהות של כפירה בשני דברים עיקריים, אחד באמונה בבורא, שתיים במערכת המשפט שלהם, שלוש בקשר הזוגי שאיש עם איש ואישה עם אישה, וכל התוצאה היא של סדום ועמורה. וזה קורה פה על אדמת ישראל ברגעים אלו. כל הדברים האלה מתקיימים. המוסד, הסדום, מתקיים בממשל. ראש החרטת כנסת נשוי לגבר, שזה סדום. ואנשים עם כיפות וזקנים שבתורה שהם חושבים שהם מחזיקים, הם מצווים להוציא אותו לכיכר העיר ולרגום אותו באבנים. ככה התורה, אין אצלה קיצורי דרך. היא אומרת לך, יש פה גבר עם גבר, אישה עם אישה, תוציא אותם לרחוב, תרגום אותם באבנים, וכולם השתתפו בזה, לא במצעד גאווה, אלא במצעד סקילה. זה התורה, לא חיים עיקר. אם אתה רבי, אתה חייב לקיים אותה. מה לעשות? והתורה גם מחייבת אותך לפריה ורבייה, זאת אומרת, אתה צריך לשאת 10 נשים, אם אתה יכול. אבל יש פה חוק
שהדוסים הרבנים ברבנות לא מקיימים. חוק הביגמיה. יענו, ביגמיה. אני השם, אומר לך. אני גם אני השיה. זאת אומרת, החוק הזה, שאני ביגמיה, זאת אומרת, אני יכול לא לעשות לכם ילדים. לכו, תחיו גבר עם גבר, הכל בסדר. אני שס, יפתח בצל ויבכה על רבי עובדיה שבעט לי בראש, ואני אביא את כל המסוממים האלה, שנקראים שסים, ופסים בשטרות של שוחד, קונה אתכם, פותח לכם ישיבות, עדיף לכם לשבת ללמוד את התורה כפשוטה, כי אין דברים יוצאים כדי פשוטם, אדון שס ואגודה ואגודל, כי זה דור האגודל. ומה כתוב, מה כותבת לכם התורה? פת במלח. פת במלח, לא תשב לי במרצדס עם פיג'אמה ועשרות מטומטמים שמנשקים לך את התוכס ואת היד. אדון אדמור, חמור, כל היצורים האלה שנמצאים. זאת אומרת, הם כולם משועבדים לכסף, לא לרבי. אתה רוצה ללמוד תורה? פת במלח, מים בתשורה, זאת אומרת, מים יש בכל מקום, ופת במלח יש בכל מקום. אתה לא צריך סעודות גורמה, כי תורה אמיתית נקנית בפת במלח. אז אתה רוצה שיהיה לך ישיבות? שב במדבר, שב בצפת ביער, ביריה, ותלמד תורה. לחם, פת, ככה לומדים תורה. אמיתית. אם לא תתייגע בתורה, ולא תדע, ולא תצור את הנפש, לא תדע בחיים שלך מה זה תורה. וכל אלה לא יודעים תורה. יכולים לדקלם לך שסים ומסים וקסים. טיפת שכל אין בהם. כולם תורת המגנט, העתקה, העתק, הדבק. היום יושבים לך, יושב בשיעור, שואל הרב את מישהו, אז הוא מוציא את הטלפון, אומר, כן, אני, אין לו שכל עכשיו, הוא בפלאפון מוציא את התשובות. הבנתם את הטמטמת? אני אומר את זה מצער. אני לא אומר את זה, כי הדור הזה כל כך חלול, ירוד ורדוד, שאתה לא, אם אתה טיפת יש לך הבנה ותובנה, אתה לא יכול לחיות עם הדבר הזה, אבל אתה אומר, יש לי שליחות, אני חייב להקים את האנשים האלה באיזושהי דרך, חייבים לעזור להם, לקום, כי זה האחים שלנו, ובסך הכל כמו שמשה, בסוף מאלצים אותו, את משה מאלצים, הוא אומר להם, לא יאמינו לי, הוא אומר לך, תלך, אל תפחד, אני איתך, אני פה זה הכל, כי המשה הזה זה כל אחד מאיתנו, כי משה זה גם מלשון למשות מהמים, כי מן המים משיתיו. וגם משה, תוסיף לו תאות נון, זה נשמה. זאת אומרת, משה זה כל אחד מאיתנו. תוסיף לו תנון, 50 פתחים, 50 שערים. 50 זה נון, שער 50. יחד עם אותיות משה זה נשמה. משה יש בכל אחד, זאת אומרת, ואומרים לך, תדע, אם אתה, אתה יודעים מה השאלה הראשונה שעולה, הנפטר, עכשיו קברתם חייל, קברתם מישהו חס חלילה. השאלה הראשונה שבא אליו אחרי שמלאך המוות, הוא שלף לו את הנשמה מהגוף, מביאים אותו לבית דין של מלאך. השאלה הראשונה, האם ציפית לגאולה? עצרו את הכל עכשיו. מישהו ממכם לפני שתגיעו לבית דין של מלאך, ציפית באמת לגאולה? אני אומר לכם, אף אחד ממכם פה לא מצפה לגאולה. אתם יודעים למה? כי אם הייתם מצפים לגאולה, הייתם מגיעים להר ציון לא רק בראש חודש, הייתם שולפים מהכיס עכשיו, אומרים, חיים, מה אתה צריך? בוא, אנחנו הולכים לעזור לך. אני הולכת לשם להפיץ, אני הולכת לשם, אני הולך לשם. אף אחד ממכם לא עשה את זה. אז זאת אומרת, אף אחד ממכם לא מצפה לגאולה. המעטים שעשו את זה, אז יש להם בתוכו את הגאולה. ולכן שתבינו, זה לא שזרקת פעם 1,000 שקל או 500 שקל או זה, ואמרת, יצאתי כדי חובה, לא, לא, לא. ציפית לגאולה, זה החיים שלך, תלויים באותה גאולה, כי אם אתה באמת מאמין בגאולה, אז הדבר הראשון, הראשון שאתה חייב לעשות, זה גאולה פרטית. וגאולה פרטית היא לצפות לה
מתוך המעשים שאתה עושה אותה וחושב עליה. ואז אתה עולה לבית דין של מעלה, ואומרים לך, בטח ציפיתי לגאולה, הנה יש לי הוכחות. אתה עשיתי משהו בשביל להביא גאולה. כל השידורים האלה, אנחנו בעסקי גאולה, לא? אז זאת אומרת, אתה רוצה להביא דוד המלך, דוד המלך הוא הגואל. הוא הגואל. אז מה, יש לך משהו יותר טוב לעשות מאשר לחפש את דוד המלך בהר ציון, להגיד לו, קומה אורה דוד מלכה משיחה? איך אתה יכול להרשות לעצמך לא להגיע בראש חודש? אתה יודע שהמלכים נפגשים בהר ציון? איך אתה יכול? אני לא יודע איך אתה יכולה ואיך אתה יכול. אין לי מושג. אז זה מראה שאתם לא מצפים לגאולה. והיום, כשיש לכם מלך שגזרותיו קשות כשל המן, כל הביוב הזה וראש המוסד והביידן, הגזרות שלהם קשות, להכניס לך למקלטים, לסגור אותך, להפנות אותך מהבתים. תקשיבו, זה 200,000 איש מחוץ לבתים, אתם לא יודעים שמאזור מטולה, ראש פינה, סגורה ומסוגרת, אותו דבר בדרום. כל היישובים שם סגורים, אתה לא יודע, שטח צבאי סגור. תקשיבו טוב למילים, תקשיבו טוב למציאות. פתאום הזקות בצפון, על מה הזקות? איפה הפצצות אטום שיש לכם? קיבינימט, על מה שילבנו לכם לביטחון כל החיים מיליארדים, מיסים? הייתם צריכים לדאוג לנו לביטחון, ואתם עכשיו בוא נעשה צבא העם. מה זה הצבא המאפן הזה שלא יודע להגן עלינו? מחמוד ברח, שמאל וימין, אתם מתעסקים בבן גבירים? אתם צריכים להיות אתם הצבא, הצבא של בורא עולם, זה, אתם יודעים למה הוא נקרא צבא? יוצא ובא. אין אצל בורא עולם, דוד המלך תדעו, 400 איש איתו, לוחמים, היו לו 600, עוד 200 על הכלים, לעולם לא נפגעה שערה משערת ראשם. אתם יודעים למה? כי כל ה-400 האלה, כל ה-600, היו בעד המנהיג, לא הרערו אחריו, לא חשבו עליו, הבינו, וכולם היו באמונה, אנחנו נותנים את הנפש בשביל מלכות דוד ובשביל עם ישראל. אם לא הבנת את זה, לא הבנתם כלום עם שום דבר. ואתה ואת וכל אחד מכולנו, ממיוחד מי שיושב פה עכשיו באחד בלילה, או 12 בלילה, לא יודע מה השעה כעת, מה השעה? 1:30. ואם אתה לא, אתה רק באת לשמוע פה שיעור, אל תחזור לכאן. אני לא צוחק. פה צריך, הרי שיעור זה חלק ממידה, נכון? שיעור זה מה כמות השערים, מכיוון לכל, ככה נקרא שיעור. שיעור זה מידה. ואם לא לקחת מפה מידה, ולא לקחת מפה שיעור, אז מה לקחת? סתם ישבת בתת הטלוויזיה, ישבת עם השלט, וצפית ואומרת, שמע, נראה לי מה הוא אומר, לא נראה לי, אולי הוא מחרטט, אולי הוא זה, אולי הוא זה. אני צריך פה אפילו אחד, אמיתי, שבא בלב הנפש, כמו דוד המלך. אם אתה רוצה להיות דוד המלך, או חלק ממנו, לך תעשה את מה שהוא עשה. קום ותעשה. רק אתה צריך להבין, מעטים מול רבים, זה לא פעם, זה בימים ההם, בזמן הזה. בימים ההם, בזמן הזה, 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 ממש. ואני רואה מה שהם כותבים פה. טוב, לא ראיתי פה מה כתוב. תעברו רק לזה, אני אומר, תעברו תעברו לשידור במפתח הגאולה. אלה שנמצאים פה. עכשיו תראו. אני אסביר את העניין של המשפט, כמו שהבטחתי. עומד יהודה
אחרי שהוא יורד בעת אחיו, אחרי שהוא עשה את מה שהוא עשה לאביו, אמר לו, הקרנה, לקח את החליפה, כותון את הפסים, מילא אותה בדם של עיזים, דם של השטן. גדעים זה מהעיזים. וזה גם שרשרת שחוזרת מהגדעי עיזים ששמה רבקה ליעקב בשביל שייכנס להיות צעיר. צעיר זה אותו שטן. עכשיו שימו לב מה קורה. מגיעים, זאת אומרת, אותו מפתח הגאולה, אותו הניצוץ שממנו בעצם יצמח הגואל, נמצא אצל יהודה, או יותר נכון אצל תמר. ואז שימו לב מה קורה. אתם יודעים, ירד יהודה, ואז הייתה לו את קלתו, ששני הבעלים שלה מתים, ולא מייבמים אחד את השנייה, וזה נמצא בתורה, לא בנבואה. כי כתוב על האח השלישי ששמו שלה, או שילה. ויעקב בברכות אומר, עד כי יבוא שילה. זאת אומרת, שילה ושלה זה אותו אחד, זה שמו של, של המשיח. עכשיו שימו לב מה קורה. השם יגלגל את זה, יצרו גובר על יהודה, שהוא הרי מלך, מלך של שבטים, זאת אומרת, מלך עצום ורב, שרק שתבינו מי זה יהודה. בוויכוח שלו מול יוסף, הוא אומר לו, הוויכוח שיוסף מלך העולם, זאת אומרת מלך מצרים, יהודה קולט שיוסף בחרטט, כי הוא מביא את בנימין. עד אז הוא אמר זה גזרה משמיים. ברגע שהוא הביא את בנימין, הוא כבר הבין שזה כבר לא גזרה משמיים, ואז הוא מחליט, אומר לאחים שלו, תיקחו, רוצו עכשיו כל אחד שער, אני עוד 5 דקות מחריב את מצרים. בן אדם שמסוגל להגיד, אני מחריב את מצרים, זאת אומרת, תבינו כמה כוח יש בבן אדם אחד מהשבטים. אחד. זה היהודי, זה אתה. אתה פשוט לא מבין שיש לך את הכוח הזה, כי אף אחד לא מודיע לך ומלמד אותך שאתה כזה. ואז זה ככה נמצא בדיוק. הוא אומר, אני הולך להפוך את כל מצרים. הוא נותן צעקה, וכל בית פרעו, וכל המצרים, כל הנשים מפילות את הולדות שלהם, כל אלה שהיו על כיסא הזה נפלו מהכיסאות, כל מצרים רעידת אדמה משאגה אחת של יהודה. ואם הוא היה ממשיך ויוסף לא היה עוצר את העסק הזה, לא הייתה מצרים, וכל הסיפור בעצם היה אחר לגמרי. אז זאת אומרת, תבינו מי זה יהודה בכלל. זה לא מישהו כמוני כמוך, למרות שהפוטנציאל שיש ביהודה נמצא אצל מישהו כמוני כמוך. אתה רק צריך למצוא את אותו פוטנציאל. רק להבין שהוא נמצא בתוכך או בתוכך. וכשאתה פועל מתוך אותה מציאות שלא משנה הכמות, אלא משנה הכוח והנחישות שלך להשיג את אותה מטרה שנקראת גאולה, אז אתה תצא אליה. ואז אין דבר כזה גשם ופקקים להגיע להר ציון, מקום משכנו של בורא עולם ושל דוד המלך. לא הבנתם? קשה הבנה. עם קשה עורף, מה נעשה? זה כואב לו התוכס, ההוא יש לו להכין לשבת, איזה שטויות אני שומע. היית צריך לבוא, כמו שהמחבלים האלה הלכו להרוג משפחות עם קביים,
ראיתם את הסרט הזה עם כיסא גלגלים וקביים, הלכו להרוג ילדים ונשים? אתה צריך לבוא לא רק על כיסא גלגלים לבורא שלך. אתה צריך לבוא על ארבע, בשכיבה, בשחילה. אין לך פטור. אתה פטרת את עצמך לא להגיע להר ציון. לא רק בראש חודש, בכלל. הר ציון צריך להיות מפוצץ בעם ישראל. בקיצור, הדברים האלה אנחנו חייבים לדעת ולהבין. אלו מה שמביאים את הגאולה. ואם אתה לא נמצא בעסקי גאולה, אל תהיה פה. כי כנראה אין לך זכויות. אם אתם לא עולים בראש חודש אדר הזה א' וב', אין לכם סיכוי עד כדי כך. ולא משנה שעליתם שנתיים קודם. אני לא צוחק אתכם. ולא רק עולים, מביאים מנחה. הולכים, מביאים ואוכלים אוכל משובח. רופאים עוגות ולחמים ועולים. ואם אתה כבר אין לך זמן, לך למאפייה הכי מובחרת בשכונה. מה הלחם הכי מובחר? תזמין יומיים לפני, עושה לך חלה. תבוא כמו שאתה בא לבורא עולם. נתת לי חיים, שמרת עליי, הצלחת לזכות אותי לעלות להר ציון, מה אני אבוא עם ידיים ריקות? שים בוכתה של כסף, של שטרות בכיס ותעלה איתם. לך תמשוך את הזה שלך, שיהיה לך מנחה. מה זה יבוא להגיש מנחה להשם? לך תשקיע בדברים האלה. תשקיע שמה. תביאו את המעשרות שלא הסרתם 200 שנה. תביאו את כל זה בשביל להציל את החיים של עצמכם. מה אני אעשה? אני אומר לכם, אבל בואו נראה כמה יעמדו במשימה. בקיצור, עומד יהודה, שהסברנו לרגע מי זה יהודה, וכאילו הוא רואה קדשה. מה היא אותה קדשה? זה אישה שאתה יכול לבוא אליה בלי קידושים. זאת אומרת, מה שקורה היום בעצם לכל נשות ישראל שהן לא שומרות תורה ומצוות. כל החילוניות למיניהם, לצערי הגדול, חייב להגיד את זה. את לא שומרת תורה, לא שומרת מצוות, זאת אומרת, את במועדונים, את בכל מיני מקומות, זאת אומרת, אין ספק, תגיעי לחתונה, אחרי שהיית עם 4,007 כל מיני מזדמנים, ושם זה כל, אני סתם זורק מספר, לא לפגוע באף אחד, אבל זאת המציאות. אותה קדשה, שיהודה מגיע אליה, קדשה, זה לא קודשה. זאת אומרת, ברגע שהוא בעל אותה, אז הוא כאילו קידש אותה חלקית. כי הוא גם נתן לה כתובתה. או שהוא שילם מעשה זנוק. הוא קורא לה קדשה. מסתבר שאותה קדשה, זאת אותה אלמת חן, שהיא חותנתו. ששני בניו, השם הרג לו אותם. כחלק מהמסכת איסורים על מה שהוא עשה לאביו עם בנו יוסף. זאת אומרת, אין משפט אצל הבורא שלו שהוא סתם הרג לו. הסיפור האמיתי שהוא הרג אותם זה קודם כל כפרתם, כפרתו של האבא, כי זה עונש גדול מאוד לאבא ששני בניו מתים לו. אבל הם כאילו אחד נקרא עונן, והוא בעצם עושה זרע לבטלה, מה שכמעט כולנו עושים, מה שכל העם הזה עושה. וזה צרה צרורה, ואז השם הורג אותה. הרי כל העניין הזה שקוראים לזה עוננות, זה על אותו עונן, שהוציא זרע, שופר זרע על הרצפה. אז ופה נשאר האח השלישי, והאח השלישי הוא לוחס על חייו, כי הוא אומר, זאת היא כבר קטלנית, זאת אומרת, יש מה שנקרא אלמנה קטלנית. מה זה אלמנה קטלנית? היא נקראת אלמנה שחורה. אלמנה קטלנית זאת אחת שנישאה ליותר מבעל אחד, ואני הכרתי אגב אישה כזאת, שכל מי שהתחתנה איתו הייתה אישה מאוד יפה ונאה ומכובדת, אבל היא עברה איזה 4-5 בעלים וכולם מתו. זאת אומרת, זה נקרא קטלנית, אלמנה קטלנית. קוטלת את בעליה. ויש דבר כזה. לכן, בדרך כלל אנשים נרתעים בלגשת לאלמנה, שחלילה הם לא יגיעו לאחד שהיא
קטלנית. עכשיו פה במקרה שלנו, זאת אומרת, זה מה שחשב יהודה שהיא קטלנית, אחד מהמחשבות, אבל הוא לא הכיר אותה, הוא רואה דמות, אתם יודעים שהיהודיות או הקדשות או בכלל, לא ראו מעולם את פניהם, לא בבית ולא ברחוב. זאת אומרת, מה שהיום אתם רואים את הליבן, ככה היו נשות ישראל ובנות ישראל. אז היא אומרת לו, זאת אומרת, הקטע של המפגש הזה עם אותה אישה של יהודה, שתבינו, יהודה זה אי אפשר לתאר במילים, אין לנו מושג מי זה. אבל שתבינו, כמה שאתם חושבים, ינו שיכול, אמרתי, אם הוא יכול להוריד את מצרים לבדו, הוא ואחיו, תבינו, מצרים זה אומר, אמריקה, סוריה, רוסיה, זה את כל אלה, בן אדם אחד מוריד, בצעקה. כי הם ידעו את השמות הקודש. אתם חושבים שיעקב לא ידע את זה? אבל הוא לא. אסור להשתמש בכוח כזה, להשמיד את עולמו של בורא עולם. הרי כשיוצאים הרשב"י, רבי שמעון בר יוחאי ובנו, אז מתחילים לקטול את האנשים שלא נמצאים בתורה ומצוות, אז ישר מחזיר אותם המלאך חזרה ואומר להם, באתם להרוס לי את העולם? להשמיד עולמי יצאתם? כאילו, העולם הזה הוא עולם השקר, השקר, אבל צריכים לגלות את השקר. ואז הם רואים, הוא רוצה להראות להם איך נחה דעתם, כי גם בפעם שהם יחזירו אותם עוד שנה למערה. כי עוד לא הבנתם את הכוח שיש לכם, אסור להשתמש בכוח הזה בגלל דעה או ידיעה, כי הבורא הוא זה שמחליט. אתה יכול לראות, אבל כשהם ראו בן אדם הולך עם הדסים בערב שבת ושאלו אותו לאן אתה הולך, הוא אומר, זה לכבוד שבת, הולך כותף הדסים. נחה דעתם, אמרו, תשמע, אם הוא הולך כותף את הדסים ומשבח אותם לכבוד שבת, אז בעצם לא מה שאנחנו רואים זה נכון. כי יש בתוך העם הזה כוח סגולי כל כך עצום שאנחנו בשמיים זה רעש גדול. עם אחד שרק הולך לקטוף הדסים, שיהיה לו על מה לשים בשולחן שבת. זה רק פיצי מהפיצי, כי בכל אחד גלום כוח עצום. ולכן הרגיע הקדוש ברוך הוא את הרשב"י, והם נרגעו בעצמם כשראו את הדבר הזה. עכשיו, באותו מעמד של אותו מפגש, יהודה, אומרים שבא המלאך ושידל אותו, שידל אותו, אמר, האישה הזאת אתה חייב, אתה עכשיו אלמן, אשתו הרי נפטרה, הורג לו את אשתו, הרג לו את בניו. ויהודה ירד מאת אחיו, זאת אומרת, הקצו אותו. אז הוא היה כבר במצב של כביכול אומר, תשמע, אני צריך אישה, כי לא ראיתי, אז אני אקח את זאתי עכשיו, לא בלי הרבה להתאמץ. ואז היא אומרת לו, מה תיתן לי? אז עכשיו זאת תמר, קהלתו, שהיא מחופשת. אז הוא לא יודע מה לתת לה. מה לתת לך? תביא לי שני גדיים. אני רוצה את זה עכשיו. עוד פעם חוזרים הגדיים. שימו לב, כל הגדיים נמצאים, זה הגדיים זה השטן. ואז הוא אומר, תביא לי שני גדיים. אז אין לי פה, אבל אני יצא לגזוז צונו, אז אני אגיע לזה, אני אביא לשלח לך. לא מאמין לך, תן לי ערבון. תן לי את התפילים שלך, ותן לי את המטה שלך. שתבינו, אתם יודעים מה זה המטה שהוא מחזיק ביד? זה המטה של האדם הראשון, זה המטה של משה רבנו. זה לא סתם מטה. הוא נותן לה את הדברים הכי יקרים שיש לו בעולם בשביל להיות איתה. כי כאילו, המלאך הזה הכניס אותו לשיכרון שהוא היה מחויב. אני כמו שיש בולמוס של רב, יש בהם אנשים בולמוס. זאת אומרת, היה לו בולמוס על האישה הזאת, כי ככה יצרו לו את זה. הוא לא, זה מלך, זה לא סתם. אז
עכשיו, מה קורה מתוך הציפור? עומד יהודה ועושה את מה שעושה, והיא נעלמת, הוא חוזר, ואז הוא אמר, שלא נהיה לכלס, שלא נהיה מה, נתתי לה את זה, הוא ידע שהוא ישיג אותה בסוף, אבל הוא אמר, טוב, אני אשאיר את זה לאחר. ואז פתאום אומרים לו, תשמע, פתאום רואים, עוברים כמה חודשים, ואומרים לו, זנתה קלתך. מתי קלתך, היא לא התגרשה, זאת אומרת, היא צריכה בבית. עכשיו, מי שהולכת והיא קלה, מיועדת לשלה, והיא נמצאת בתוך בית יעקב, ואם היא זנתה, אז יש לה דין מוות. ולא סתם מוות, מוות בשריפה. אז תבינו שמישהי שוכבת עם מישהו, אם היא נשואה או אפילו מה שנקרא מיובמת, יש לה דין מוות. עכשיו, במשפט הזה, במשפט, ששם נמצאים עוד יצחק חי ויעקב חי, עומדים ורואים איך הוא עושה משפט. המשפט נראה פשוט, אבל בבית יעקב, אישה זנתה, זה לא דבר שקורה. והוא לא מטייח, נותן את הדין, פוסק, ואומר, הוציאו ותשרף. מוות בשריפה. עכשיו, מה קורה? היא מקבלת את הדין ששותקת, משזה אומרים, לך טיפול לכבשן האש ואל תבייש אף בן אדם ובטח לא יהודי. לך טיפול, אל תבייש אף פעם בן אדם ברבים, תדעו לכם. איש שצועק על מישהו ברחוב או מישהו שמדבר משהו לא טוב ובטח שזה ברשות הרבים. ובטח שאפילו בבית שלך זה היום, בבתים שאתם גרים זה רשות הרבים, כי אם איש צועק על אשתו, אישה צועקת על בעלה בתוך דירה והשכנים שומעים, זה נקרא לבייש אותו או לבייש אותה ברשות הרבים, ועדיף לך במשפט שיהיה לך בשמיים לקפוץ עכשיו לאש ולא לעשות את זה. תבינו על כמה הדברים חמורים. עכשיו, אסור לבייש אנשים, אסור. ותמר עושה את הכל בשקט, מופתי, מקבלת על עצמה את הדין, אבל היא באה לשופט באופן אינטימי, אישי, והיא אומרת לו, הקרנה, למי התפילין? הקרנה, למי אלה? עכשיו, הקרנה הזה מצלצל, כי הוא יושן איתו בלילה, יהודה. זה מה שהוא הביא לאביו, הקרנה עם כותונת בנחי. הקרנה הזה, הוא מצלצל לו במוח, והוא מבין עכשיו את הבושה הכי גדולה בעולם. מהי הבושה הגדולה ביותר בעולם שיש למלך, מלך, שיושבים פה יצחק, בחיר יצחק ויעקב, שני בחירי עולם, יושבים במשפט ורואים איך הוא דן. והם בעיני רוח הקודש מבינים שזה הוא זה שאיבם אותה. אבל הם שותקים, רוצים לראות אם הוא יצא מזה. ואז הוא אומר את משפט המחץ, בתוך המשפט הוא אומר, צדקה ממני. זאת אומרת, יש בעולם הזה משפט של אמת, והיא הצדקת ואני השופט החוטא. ברגע שהוא אמר את זה, התעברה בתמר נשמת משיח שכבר הגיע ממשפט אחר, כשהיה סדום ועמורה והיה לוט. לוט הוא מלשון מסכה, זה כל המסכות שאנחנו יודעים, לוט זה מסך, הוא אחיין של אברהם, ואברהם מנסה להציל את האחיין שלו שהלך לסדום, אז הוא מנסה להציל את כל סדום. והוא אומר, אולי יש כמה עשרות צדיקים, למה תשמיד? זה גם משפט. הסנגור פה זה אברהם דווקא. והמשפט של סדום חמור ביותר. שם כל הארץ הזאת, מה שנקרא היום סדום ועמורה,
הייתה ארץ הכי יפה בעולם, שהיא עיר, עיר הכיכר, שבה יש מים ויעלומים באותו קצב. העושר שמה מופלג. אבל שמה שופטים, כמו ששופטים כאן, משפטי סדום. שאישה תלך עם אישה ואיש ילך עם איש. וכל מי שמכנס לעיר הזאת חייבים שכל בני העיר יעלו עליו גבר על גבר. סדום הייתה כל כך מכעיסה את השם, שזה לא רחוק מהמציאות שלנו היום. ולכן צריך להיזהר שאם את סדום הוא כבר שרף, אין לו שום בעיה לשרוף את תל אביב על כל יושביה. כמובן שהסנגוריה שאולי יש צדיק אחד או עשרה בתל אביב, ב-A, או בכל המקומות שנעשה או נעשים, או בכנסת. ואם לא יעשו תשובה מיידית, לא יישאר תל אביב. מישהו חושב לרגע שהיא תישאר, אתם חולמים. אנחנו יודעים את זה מהמשפט הזה. אני אמשיך, בעזרת השם, את השידור הזה. כי נקדשנו את זה, יש לזה המשך. אז יש שיעור המשך. המשפטים, יש לנו בעזרת השם את מחר, מחרתיים בלי נדר. יום חמישי, אני רוצה לראות את כולכם בהר ציון. השם יברך אתכם, ייתן לכם את כל הכוחות שבעולם. תכניסו את היד לכיס, תצטרפו לקבוצה, להקים מלכות בית דוד. תעלו בהר ציון, אל תפחדו לא משלג, לא ממים, לא מקור. עזבו שטויות. כל צעד שתעשו, כל מסירות נפש שתעשו, היא לבורא עולם, ויש לכם שכר שאתם לא יודעים כמה. תבורכו בעזרת השם, השם ישמור את כולכם, שמח אתכם, בעזרת השם, הכל יבוא עלינו לטובה ולברכה. לילה טוב.